ערב טוב, שלום לכולם. אנחנו אחרי הפסקה של שבועיים, חוזרים חזרה לנושא של, עושים רגרסיה, מה שנקרא לנושא הרגרסיה. ומה אנחנו נעשה היום? היום באופן עקרוני אנחנו נמשיך ולדון בתכונות הקו הישר, שחלקם דיסקסנו בשיעור הקודם, ונתפתח או נמשיך לכיוון של, הסקה סטטיסטית, הסקה על המשוואה באוכלוסייה, זה מה שאנחנו נעשה היום. אנחנו נלמד מספר נושאים. לפני כן, אני רוצה שנחזור בקצרה, רק כדי שיהיה איזשהו סוג של היילייט, למרות שראיתי שתמר פה עשתה משהו, אותם נקודות שקשורות לנושא של תכונות קו הרגרסיה. אז ככה, עסקנו מספר תכונות. באופן עקרוני, כשאנחנו עושים רגרסיה פשוטה, יש לנו X הוא המנבא, דרך אגב זה עמוד 19, כן? יש לנו Y שהוא המשתנה התלוי, כן? זה הרי ה-X, זה הוצאות על פרסום, זה הבלתי תלוי, ה-Y שזה מחירות, זה המשתנה התלוי, באמצעות מטעם פירסון, ממוצעים וסטיות תקן, אנחנו מקבלים את משוואת הניבוי, שממנה אנחנו יוצרים תחזית, כלומר, prediction, Y כובע עבור כל נבדק שיש לו ערך של X, וזה ערך תלוי, זה כמובן Y, ואז אם יש לי ערך אמיתי ויש לי תחזית, אני יכול לחשב את השגיאה, כלומר את הסטייה מהניבוי, שזה residual או error, E כובע. עכשיו, דיברנו על תכונות של אותם משתנים חדשים שנוצרו. אחת התכונות למשל דיברה על כך שהממוצע של משתנה הניבויים, הממוצע הזה שווה לממוצע של Y. תכונה אחרת, אנחנו עברנו בשיעור קודם, זה רק תזכורת. תכונה אחרת דיברה על כך שממוצע של הסטיות מהקו שווה לאפס. תכונה אחרת שדנו בה דיברה על ההתפלגות של Y ושל משתנה השאריות, וטענה שההתפלגות ההתפלגות של Y למשל בין בערך X קבוע, נניח אם פה יש התפלגות נורמלית אז גם השאריות תתפלגנה נורמלית מן הסתם, כי הם בעצם כי השארית היא הזזה בקבוע של Y. זה רק לצורך תזכורת, זה לא לצורך לימוד. תכונה נוספת שעסקנו בה דיברה על המתאמים בין משתני הרגרסיה, ואז אמרנו שבעצם בהינתן הקשר שבין X לבין Y, RXY, בהינתן הקשר הזה אני יכול לדעת את פרופיל הקשרים, פרופיל המתאמים, תוצאות המתאמים, בין כל המשתנים, בין X לניבוי, בין Y לניבוי, בין Y לשארית וכן הלאה. היה לנו רק מתאם אחד שנשאר לנו פתוח, שאותו אנחנו נלמד היום. אבל כל שאר המתאמים יש איזשהו תוצר של חוקים או כללים שלמדנו קודם. כאשר למשל הניבוי זו טרנספורמציה של X, אז הקשר בין הניבוי לבין Y הוא כמו הקשר שבין X לבין Y, לדוגמה. אוקיי? זו הייתה תכונה נוספת שעסקנו בה, והתכונה שעימה סיימנו, שוב חזרה לאותם שני משתנים, ודיברה על השונות של אותם שני משתנים. וזאת התכונה שבה סיימנו. דיברנו על שונות הניבויים, S כובע בריבוע של Y כובע, השונות של משתני הניבויים, אם אמרנו קודם שיש לו ממוצע, אז יש לו גם שונות. ודיברנו על שונות הטעויות או השאריות, שונות השאריות, ולה קראנו MSRES, שונות הטעויות. ומבחינת הנוסחה שלה היא כל ערך של Y פחות הניבוי בריבוע חלקי n מינוס 2, נכון? זה בעצם היה המושג האחרון שדנו בו בשיעור
קודם. שונות הטעויות. הסברתי, כשלימדתי את זה, שאנחנו מחלקים, או שדרגות החופש פה הן N-2, מכיוון הן N-2, כי אנחנו בעצם עבור כל ניבוי, אנחנו משתמשים באלפא כובע ובבטא כובע מתוך המדגם, כלומר, בעבר הורדנו דרגת חופש אחת כי השתמשנו בממוצע, כעת עבור כל ניבוי משתמשים בקבוע ובשיפוע, ולכן הולכות לאיבוד שתי דרגות חופש, לכן מחלקים ב-N-2, ואז מה שמתקבל זאת שונות הטעויות במדגם, ואותו ביטוי הוא, קראתי לו, עומדן, הוא עומדן חסר הטעיה לשונות של האוכלוסייה. נכון, החץ פה, החץ משמעו שהביטוי הזה הוא עומדן לזה, אוקיי? החץ, חץ במקומות אחרים מייצג כל מיני דברים. פה החץ מייצג שהוא עומדן חסר הטעיה. כלומר, שונות הטעויות שבמדגם, M10 זה, הוא עומדן עבור שונות של האוכלוסייה, השונות של המשתנה התלוי באוכלוסייה. חסר הטעיה זה אומר שבאופן תיאורטי, הוא לא אמור לברוח מהפרמטר. אם נעשה אין סוף מדגמים, אז ונקבל בכל אחד מהם שונות טעויות של מדגם, הממוצע של כולם יהיה שווה לפרמטר. זה המשמעות של עומדן חסר הטעיה. בנקודה הזאת בעצם עצרנו בשיעור האחרון. אני רוצה להתקדם לתכונה הבאה. בדפי העזר אנחנו עוברים לעמוד 14. זה כל הדיון שדיסקסתי אותו כרגע, והתכונה הבאה מייצגת מושג חדש ישן קצת, שנקרא אחוז השונות המוסברת. אוקיי? אני אזכיר משהו מניתוח שונות ואני אקשר אותו לכאן. כשאנחנו למדנו בנושא ניתוח שונות, שלמדנו בתוך ניתוח שונות את המושג אחוז שונות מוסברת, מי שזוכר איך קראנו לו? אתא בריבוע, נכון? קראנו לו אתא בריבוע. ואיך, מה הייתה הנוסחה שלו? לקחנו מתוך, להזכירכם, מזה ש-SST שווה ל-SSB ועוד SSW, מה עשינו? לקחנו את סכום הריבועים בין הקבוצות וחילקנו אותו בסכום הריבועים הכללי. אתא בריבוע היה SSB חלקי... כלומר, לראות כמה מתוך ההבדלים הכלליים במשתנה התלוי שייך או ניתן לייחס לבלתי תלוי, להשפעות הטיפולים, אז קראנו להשפעה של המשתנה הבלתי תלוי. זה היה בניתוח שונות, אחוז שונות מוסברת. מה קורה כאן? רעיון דומה. בנושא הרגרסיה, בנושא הרגרסיה, גם פה השונות הכללית של y, סכום הריבועים של y שווה לסכום הריבועים של הרגרסיה ועוד סכום הריבועים של השאריות. זה נמצא בנספח, למי שלא זוכר. רק קפוץ את זה לשנייה, רק כדי לקשר, לא בכדי להתחיל להסביר את זה. אוקיי? זוכרים את הדף של הנספח? תכונות קו הרגרסיה, עתי זה עמוד 20 ומשהו אצלכם, אני זוכר נכון. 25 אולי, או משהו כזה. כן? 25, ואז כשאני הסברתי על פירוק השונות הכללית, הגענו לביטוי הזה. סכום ההבדלים, סכום ריבועי הסטיות ב-Y מסביב לממוצע,
בנוי משני סכומי ריבועים של הסטיות מהניבוי, ועוד שבין הניבוי לממוצע, הסטיות שבין כל ניבוי לממוצע. אז בנושא הרגרסיה, זה הפירוק של סכום הריבועים הכללי, ואז, על פי החוקיות הזאת, אפשר לחלק את סכום הריבועים של הרגרסיה חלקי סכום הריבועים של y. אפשר לחלק את זה, וזה מה שנעשה פה. פה. בנספח, היחס בין רכיבי השונות, לקחתי את סכום הריבועים של הרגרסיה, וחילקתי אותו בסכום הריבועים של y, ומבחינה מתמטית, שיחקתי פה, לא אני, כן, מישהו כבר הוכיח את זה לפניי מן הסתם, ומה שקורה, שהרבה מהביטויים פה מצטמצמים, ומגיעים בסוף שלמה שווה היחס בין שני סכומי הריבועים, למתאם פירסון בריבוע. מתאם פירסון בריבוע. אוקיי? לחלק של ההוכחה מן הסתם אנחנו נוותר, כן? פחות רלוונטי לנו. מה שחשוב זה שכעת אנחנו מכירים או לומדים איזשהו סוג של משמעות נוספת למתאם פירסון, הריבוע שלו, מתאם פירסון בריבוע, שווה לאחוז השונות המוסברת. אחוז השונות המוסברת. ומה זה אחוז השונות המוסברת? זה שיעור, כלומר, כמה אחוז מתוך מההבדלים במשתנה התלוי, שניתן לייחס לקשר הלינארי עם המשתנה הבלתי תלוי. אוקיי? ואם אנחנו רוצים לזה דוגמה מוחשית, נפתח בעמוד, לא, 19, 18, לפני כן, אוקיי? 18, בחוברת הפלטים, עמוד 18. יש לנו, או כל הנושא עצמו ב-17 ו-18, נכון? הקשר בין הוצאות הפרסום והמחירות. נכון? בדוגמה בעמוד 17 יש קשר בין הוצאות פרסום למחירות. נכון? ואם אנחנו יודעים שהמתאם הוא 778, את זה כבר עשינו קודם. נכון? אז בואו נחשב. ה-R הוא 0.778, אז בואו נחשב. כמה הוא R בריבוע? תלו בריבוע. 7.78 בריבוע, כמה זה יוצא? 0.605. לא. 6.05? 0.605, 2.84. אוקיי, בסדר. 0.605, בסדר. בסדר, סליחה, נבהלת, לא נורא. תחזיק מעמד. 0.605, מה זה אומר? מה זה אומר במונחי הבעיה? מה זה אומר? כ-60% מההבדלים במחירות, כי המשתנה התלוי יש לנו מחירות, כ-60% מההבדלים במחירות ניתן לייחס לקשר הלינארי, שימו לב עם מי, עם הוצאות הפרסום. 60% מההבדלים הקיימים במחירות, בדוגמה הזאת, ניתנים להסבר או ניתן לייחס אותם לקשר הלינארי עם הוצאות הפרסום. הוצאות הפרסום במילים אחרות אחראיות, במרכאות, כי הם לא ממש אחראיות, אבל הוצאות הפרסום אחראיות על בערך 60% מהבדלים שקיימים במחירות בקבוצת המדגם הזאת. לא מספר קטן, 60% זה יפה. זאת הדוגמה, אוקיי? עכשיו, ולמי שתהה מה המשמעות של הדבר הזה? עכשיו אנחנו יודעים מה זה. R סקוור זה בעצם R בריבוע. 0.6046. אוקיי? זה בעצם, תוך הגרף, זה בעצם R בריבוע. הנה? RSQ. אוקיי? יפה.
אז הכרנו כעת מושג שנקרא אחוז השונות המוסברת. אני חוזר חזרה, באופן עקרוני, פה לחומר. אחוז השונות המוסברת, ההבדלים במשתנה התלוי, שניתן לייחס את הקשר הליניארי עם משתנה הבלתי תלוי. זאת אומרת, אם נניח קונספטואלית, אלו כל ההבדלים במשתנה התלוי, כן? חלק מזה, כמה בדוגמה שלי? 60%. חלק מזה, זה בעצם מה? שונות מוסברת, שייך, כן? נגרם כתוצאה מהקשר הליניארי עם X. אוקיי? ב-40% יפה. עכשיו נמשיך למה שנקרא למשלים שלו. אחוז השונות שאינה מוסברת, כמה הוא מן הסתם? 40. כן, 40, נכון? 1 פחות 4 ריבוע, על פי הדוגמה שלנו, זה אחוז השונות שאינה מוסברת. 0 נקודה, אם זה 4 ריבוע, 1 מינוס 4 ריבוע בדוגמה 1 מינוס 0.605, כלומר 0.395. זה אחוז השונות שאינה מוסברת. זה 40% שאי אפשר לייחס לפרסום? נכון. כלומר, 40% מההבדלים שקיימים במחירות, לא נוכל לייחס להשפעת הפרסום. בעצם אלו נשארו להיות הבדלים ששייכים רק למחירות שסיבותיהם בלתי נודעות לנו כרגע, אוקיי? שהסיבה שלהם, למה אותם 40% הבדלים קיימים, אני לא יודע להסביר אותם. מן הסתם, כשאנחנו נלמד גם ונעשה את זה בעוד מספר שיעורים, רגרסיה מרובה, אז אני אכניס עוד משתנים, כדי מה? כדי להעצים, להגדיל את אחוז ההסבר ולהקטין את אחוז ההבדלים במשתנה התלוי שאינו מוסברים, שאינם מוסברים. אוקיי, זה יהיה כשאנחנו נעבוד עם יותר משתנה אחד. כרגע, זאת תמונת הבסיס. 60% מההבדלים במחירות אני מצליח להסביר באמצעות המודל שלי, שזה הפרסום, כסף יוצא לפרסום. 40% לא מצליח, לא מסביר, לא מוסבר באמצעות הוצאות הפרסום. יש כנראה גורמים אחרים שאחראים עליו. יש אחוז משהו שישף אליו? כמה שיותר גדול. אין לך... כן, לגבי מחירות, ברור. אוקיי? עכשיו. אחוז השונות שאינה מוסברת, אני חושב ששיעור ההבדלים משתנה תלוי, שלא ניתן לייחס את הקשר הבלתי תלוי. כלומר, בעצם אפשר להגיד שזה שיעור הטעויות, כלומר אחוז הסטיות מהניבוי, מתוך כלל ההבדלים שנמצאים במשתנה התלוי. עכשיו, נציג את זה גם החלק הזה זה בעצם חלק שמוסבר על ידי X, נכון? זה החלק שמוסבר על ידי X, אז זה בעצם אותו חלק ב-Y שלא מוסבר על ידי X. למעשה זה מיוצג על ידי אותו error, אותו סטייה מהניבוי. זה מיוצג על ידי ניבוי או אקוויוולנט של זה, זה X. X והניבוי אחד הם, כי בעצם הניבוי זה פונקציה של X, והשאר זה הסטייה. מי שרוצה לראות את זה גם ברמת הנוסחה הכללית, להזכירכם, Y שווה לניבוי ועוד שארית. נכון? עבור כל נבדק הרי, ה-Y שווה לניבוי ועוד שארית. אז אם הניבוי מסביר כמה? 60%. כלומר, השאריות מסבירות כמה? 40%. אם הניבוי, למי שלא ברור, אני אכתוב עוד פעם יפה מה שהצגתי פה. ה-4 ריבוע בעצם מייצג את השפעת ה-X,
זה אקוויוולנטי ל-Y ניבוי בעצם, זה אותו דבר. הניבוי או ה-X אחראי על 60% מההבדלים במחירות, משמע הסטיות מהקו, השאריות, הטעויות, מילים אחרות, אחראיות על כ-40% מהמחירות, מההבדלים במחירות. למה SS רס חלקי SSY שווה ל-R ברגוע? אם אמרנו ש-SSY שווה לרג ועוד רז, ורג חלקי Y שווה ל-R בריבוע, אז בהכרח רז חלקי Y שווה ל-1 מינוס R בריבוע. אוקיי? עכשיו, אז לאחוז, החלק הזה, אמרנו זה אחוז השונות, נכון? לזה קראתי, זה החלק הזה, נכון? אחוז השונות שאינה מוסברת. אחוז ההבדלים, שיעור ההבדלים במשתנה התלוי, שאינם שייכים ל-X, משמע, בעצם זה מייצג את הסטיות מהקו, סטיות מהתחזית, נכון? עכשיו, למעשה, החלק הזה יכול בעצם ה-R בריבוע של Y עם השארית. זאת אומרת, כמה מתוך Y מיוצג על ידי השארית? כל העיגול זה Y? כל העיגול זה השונות של Y. החלק הזה מייצג כמה מתוך Y מיוצג על ידי השארית. אחוז ההבדל, ה-1 מינוס R בריבוע הזה, זה אחוז ההבדלים ב-Y, שניתנים לייחוס, שנגרמים כתוצאה מהשאריות, כלומר מהסטיות מהקו. ואז, מפה אנחנו יכולים להגיע לאותו מתאם אחד שחסר לנו. אתם זוכרים מה היה, איזה מתאם היה חסר לנו? תסתכלו עמוד קודם. היה לנו מתאם אחד שחסר. המתאם שהיינו צריכים עדיין להשלים. R של מה? R של Y, E שארית קובה. נכון, R של Y עם השארית. אם R של Y עם השארית, זה המתאם שחסר בעמוד 13? כן, עמוד 13? כן. זה המתאם שחסר לנו. אמרתי לכם, מתאם אחד, אני לא אמצא אתכם. עכשיו אני אעשה אותו בשום... קודם, אני אגיד לכם. 13 למטה, נכון. המתאם בלפני הסוף, בין Y לשארית. הוא השלישי. מה? סליחה, הוא הרביעי. המתאם הזה. לא, מה הוא? רגע, עכשיו אני מראה מה הוא. את המתאם הזה, את זה לא היה לנו. את זה, אמרתי, זה סימן שאלה, אני משאיר אותו לשיעור הבא. הגענו לשיעור הבא, אוקיי? עכשיו, מה אני בא ואומר? היא אומרת הדבר הבא. הרי, 1 מינוס R בריבוע מייצג את אחוז ההבדלים ב-Y ששייכים לשאריות. נכון? אז אם ככה, אפשר לקרוא לזה R בריבוע של Y עם שארית. אני אוציא לו שורש ואני אקבל את המתאם בין Y לשארית. אוקיי? מכאן שהמתאם, מכאן יוצא שהמתאם בין Y לשארית הוא שורש של 1 מינוס R בריבוע. המתאם בין Y לשארית הוא שורש הוא שורש של 1 מינוס R בריבוע. שורש הזה. זה שורש של אחוז השונות שאינה מוסברת. אוקיי? המתאם בין המשתנה התלוי לשאריות, הקשר בין התלוי לשארית, הוא בעצם שורש של אחוז השונות שאינה מוסברת. בדוגמה שלנו לכמה זה שווה, אפשר לחשב את זה ברגע. על פי הדוגמה, למה הוא שווה? לשורש 0.39. יפה, נכון. המתאם בין Y לשארית שווה שורש של 0.395, תן לי מספר.
6, 2, 8 למעלה. 8 כמה? 4. 8, יפה. גירדנו דווקא את הלמטה. בפועל זה 6, 2, 9, אבל לא משנה. עוד אחרי הנקודה. אוקיי? בסדר? כך, שימו לב, בעצם זה אותו מטעם שאני חסר, אותם 5 מטעמים שיש לי שהם קשרים בין כל משתני הרגרסיה, אני יכול את כולם לדעת באמצעות הקשר שבין X ל-Y. יש את הקשר בין X ל-Y, אני יכול למצוא את כל המטעמים בין 4 המשתנים, ניבויים, שאריות, Y, X וכן הלאה. בסדר? אוקיי? שאלות לפני שנבוא לחלק הבא. אוקיי. שאלות תגענה באיזשהו שלב. נחכה להם. אוקיי. הלאה. מה שעשיתי בחלק הבא, עשיתי השוואה, נכון? עשיתי השוואה בין 4 ריבוע לאטה בריבוע. שניהם הרי מייצגים אחוז שונות מוסברת, אז במה הם דומים ובמה הם שונים. השוואה בין 4 ריבוע לאטה בריבוע. אין טבלה שם השוואה, רק בשביל חלקם, חלק מהדברים אתם, אתם יודעים מה שנקרא תוך כדי, או מה שנלמד, אבל עדיף לארגן את זה באיזשהו אופן. אז ככה, קודם כאן במה הם דומים? שניהם מייצגים אחוז הבדלים במשתנה התלוי שניתן לייחס לקשר עם הבלתי תלוי. כלומר, שניהם מייצגים כמה מתוך המשתנה התלוי אני יכול לייחס להשפעת הבלתי תלוי. בין אם זה ותק שמשפיע על מחירות, בין אם זה גיל שמשפיע על מחירות, אם זה 4 ריבוע וכן הלאה, או הוצאות פרסום שמשפיעות על מחירות וכן הלאה, אוקיי? שניהם מייצגים איזשהו סך, אחוז, לא סך, אלא אחוז, חלק של השפעה, חלק מהמשתנה התלוי שניתן לייחס להשפעת הבלתי תלוי. עכשיו, במה הם שונים? קודם כל, באופי הקשר. 4 ריבוע בודק את אחוז ההבדלים על סמך קשר ליניארי. הוא בודק רק מגמה ליניארית. לעומתו, את הבריבוע בדק הבדלים כלשהם. לא אכפת לו אם המגמה היא ליניארית, בניתוח שונים בכלל הייתה לנו מגמה ליניארית, נכון? לא היה לנו דבר כזה מגמה ליניארית. כלומר, עלייה ב-Y עם עלייה ב-X. ה-X היה משתנה קטגוריאלי, כגון ארץ מוצא או מגמת לימודים, לא הייתה שם ליניאריות בכלל. פשוט כל דפוס של קשר מבוטא על ידי את הבריבוע, אוקיי? הוא לא מחייב קשר ליניארי, R בריבוע בוחן רק קשר ליניארי, אוקיי? עכשיו, מאפיין נוסף שבהם בו הם נבדלים, זה סוג המשתנים. ב-R חייבים ששני חייב ששני המשתנים יהיו משתנים כמותיים. נכון? ואילו בניתוח שונות, אחד איכותי, אחד כמותי. הבלתי תלוי איכותי והתלוי כמותי. אוקיי? והמאפיין השלישי שבו הם נבדלים, זה כיוון הקשר. נתחיל ב-R. ה-R הוא סימטרי. גם עליו דיברתי, כשדיברתי על המיטה, אמרתי, מיטה הוא מודד סימטרי, לא אכפת לו מי משפיע ומי מושפע, מי בלתי תלוי ומי תלוי, המיטה נשאר אותו דבר, נכון? לא משנה מה כיוון הקשר, גם R וגם R בריבוע, כ-by product של זה, כתוצר של זה. לעומת זאת, בניתוח שונות, אתה בריבוע הוא מדד אסימטרי, בכך שהוא מחושב רק מכיוון ההשפעה של האיכותי על הכמותי ולא להפך, אוקיי? לכן הוא מדד אסימטרי. אוקיי? אז זה בעצם ככה מרכז את הדומה והשונה בין השניים. שניהם מייצגים אחוז שונות מוסברת, אבל נבדלים באופי הקשר. האחד דורש קשר ליניארי והשני קשר כלשהו.
האחד מדבר על כך שהמשתנים צריכים להיות כמותיים, שניהם ואחד פה, אחד איכותי, אחד כמותי, והאפיון השלישי זה המידת הסימטריה, אופי הסימטריה, כיוון הקשר של המיוצג על ידי המדד. עכשיו, מה קורה אם יש אפשרות באותם נתונים לחשב או את הבריבוע או R בריבוע? מה קורה אז? ואני טוען פה, עבור אותם נתונים, כמובן בדיוק זה אפשרי לעשות את החישוב, את הבריבוע תמיד מה? יהיה גדול או שווה ל-R בריבוע, ותכף אני אוכיח, אני אראה את זה, אני לא אוכיח את זה, לפחות אני אראה את ההסבר של זה. למשל, נניח ואני רוצה לבדוק קשר בין מספר ילדים משפחה להכנסת ראש המשפחה. שני המשתנים כמותיים, נכון? נכון. זאת אומרת, אני יכול לעשות דבר כזה. נשים על דיאגרמת פיזור, הכנסה, ופה מספר ילדים, ואם נהיה לא מאוד מאוד מרחיבים, יכול להיות לנו ילד אחד, שניים, שלושה, ארבעה וכן הלאה, אוקיי? ועבור כל, נקרא לזה כל רמת ילדים המשפחה, יש לי פה הכנסות של ראש המשפחה. עכשיו, כשאני מסרטט את זה ככה, מה אתם יכולים לומר על הקשר שבין מספר ילדים להכנסה? איזה אופי זה? יש לו אופי ליניארי, נכון? נכון? אבל יכולתי גם, תיאורטית, לעשות שהקשר היה נראה קצת אחרת. הכנסה, מספר ילדים, 1, 2, 3, 4. נניח. אוקיי? מה קורה כאן? מה קורה בדוגמה השנייה? יש קשר, אבל הוא לא ליניארי. איפה אתה רואה את הקשר הזה? ככה. ככה. ככה זה דפוס הקשר פה. דפוס הקשר כאן הוא דבר כזה. ואז הוא שווה 0. נכון. אם זה מאוד סימטרי, אז ה-R פה ישאף ל-0. בשתי הדוגמאות הללו, זאת אומרת, זאת הדוגמה רק פעם נתונים אחרים, אני יכול לחשב גם את הבריבוע וגם R בריבוע. נכון? אפשר. R בריבוע אין בעיה לחשב, נכון? שני משתנים כמותיים. אפשר לחשב את הבריבוע איך? פשוט לקחת לכל קבוצה את הממוצע, ממוצע הכנסות למשפחות שהם של ילד אחד. יהיה לי פה ממוצע, X גג, פה יהיה X גג 2, X גג 3, וכן הלאה. נכון? אפשר. ממוצע של הכנסה עבור כל רמת משפחה, נקרא לה, כמו כל מספר ילדים במשפחה. נכון? יהיה לי ממוצעים, אפשר לחשב להם SSB, SSW, מה שלא תרצו משם והלאה. מה? אוקיי? זרמת עם הדברים, אוקיי? גם פה באופן עקרוני, כמו שסרטטתי פה, אפשר לחשב פה ממוצע. ממוצע שזה, ממוצע שזה, ממוצע שזה. X גג 1, X גג 2, X גג 3 ו-X גג 4. עכשיו, R בוחן רק קשר ליניארי. כמו שאמר, בדוגמה הזאת, ה-R פה ישאף לכמה? אפס, נכון? אבל האם האטה בריבוע פה ישאף לאפס? לא. כי האטה בריבוע בנוי על סמך, זוכרים? איזשהו SSB, הסמך הבדלים בין ממוצעי הקבוצות. מספיק שיש איזשהם הבדלים בין ממוצעי הקבוצות בכדי שייצא איזשהו SSB שיהיה שונה מאפס. נכון? למה פה הוא שואף לאפס? איפה? מי? R? כי אין מגמה ליניארית. כי אין פה מגמה ליניארית, יש פה מגמה של צורה של פרבולה. אם את מנסה לבדוק פה את המגמה הליניארית, היא מתאפסת. ה-R פה ישאף לאפס. הוא יורד כאילו להציר? כי בעצם,
זה הרי הולך, תסתכלי, אם תנסי לפרק, אם נעשה לפרק את זה, פה יש מגמה חיובית ופה יש מגמה שלילית, אז זה כאילו מתכזז, אוקיי? פה בדוגמה הזאת, ה-R שואף לאפס, אבל מן הסתם, אתה גדול מאפס. למה אתה גדול מאפס? כי הוא, יש הבדלים בין הממוצעים. כי אתה בנוי על סמך הבדלים בין הממוצעים. SSB, סכום הריבועים בין הקבוצות, זה סכום של NJ, X גג J מינוס X שתי גגות בריבוע. נכון? כל ממוצע קבוצה פחות הממוצע הכללי. יש פה ממוצעים ששונים זה מזה, אז יש הבדלים בין ממוצעי הקבוצות. עכשיו, אמרתי, ובאותם נתונים, אתה בריבוע גדול או שווה ל-R בריבוע. מתי הוא ישווה בדיוק ל-R בריבוע, אם יקרה מה? שווה 1? מי שווה 1? אחד לא ישווה 1. זה קשר לינארי ש... שוב, מתי אתה בריבוע יהיה שווה בדיוק ל-R בריבוע, אם יקרה מה? ממוצעים זהים? לא. שיפור? שיפור? יהיה אפס? לא ישיפור. פה אמרנו שה-R שואף לאפס, נכון? אבל יש הבדל בין הממוצעים. נכון. עכשיו, על פי אותה חוקיות, אם ככה, הם יהיו דומים כאשר ההבדל בין הממוצעים יהיה מה? פי איזה מגמה הוא יהיה? של קו ישר. כלומר, שיהיו פה הבדלים קבועים בין הממוצעים. האופקי או... שיפוע בעצם. שיפוע. אם כל הממוצעים, אם הממוצעים של הקבוצות יושבים על איזשהו ישר, נמצאים על איזשהו ישר, אז במצב הזה, כל ההבדל בין הממוצעים מתבטא במגמה הליניארית. ובמקרה הזה, אתה בריבוע שווה ל-R בריבוע. זה מצב, זה בדיוק. זה המצב שבו, פה. זה המצב שבו כל ההבדל שיש בין ממוצעי הקבוצות בנוי אך ורק במגמה ליניארית. הממוצעים נמצאים על איזשהו קו ישר, ממוצעי הקבוצות. נחזור על זה. אפשר לסכם את הרגע? כן. תודה. אני אחזור עוד פעם. אז ככה. זה לא במקרה הראשון שציינת, אז במידה וההפרשים הם אותם הפרשים. הפרשים קבועים, אז בקו ישר, מספיק שזה קו ישר, זה הפרשים קבועים. אוקיי? עכשיו. בחיים לא פרבולה, בקיצור, רק בקו ישר. נכון. מה אמרתי? אמרתי שכאשר ממוצעי הקבוצות, ישבו על איזשהו ישר דמיוני עם שיפוע כמובן, אז כל ההבדל שישנו בין ממוצעי הקבוצות נובע כתוצאה מהקשר הליניארי, מהמגמה הליניארית. שיפור. ובמקרה הזה, אתה בריבוע יהיה זהה ל-R בריבוע. אוקיי? Okay? אתה בריבוע יהיה זהה ל-R בריבוע. במקרה הזה, ה-SSB יהיה זהה ל-SS רג, וזה של הרגרסיה. כי כל ההבדלים בין הממוצעים מתבטאים במגמה הליניארית. כל ההבדלים בין הממוצעים מתבטאים במגמה ליניארית. כל מקרה אחר, כל סטייה כלשהי של הממוצעים מקו ישר, מה תביא? לכך שאתה בריבוע יהיה גדול מ-R בריבוע. כמו לדוגמה, מקרה השני. פה.
בדף הנוסחאות יש דברים שלא שומעים פה. בדף של איזה נוסחאות? הדף נוסחאות. שנמצא איפה? במודל. אבל בשביל מה אנחנו נתעסק עכשיו בדף הנוסחאות במודל, כשאנחנו בשיעור חמישי, שישי, חמישי? שישי. אמצע סמסטר. בואו נגיע לדף הנוסחאות כשנסיים. נעזוב עכשיו. בסדר? כן. אנחנו עכשיו, זאת לא נקודת זמן טובה, אמרתי לכם את זה לפני שיעור. אנחנו, יהיה לנו עכשיו, אנחנו בדיוק באמצע של שלושה שיעורים שהם שיעורים שעוסקים בהרבה מאוד נושאים והולכים לרוחב. אין מה לעשות, אנחנו צריכים לעבור את כל המושגים האלו. אחר כך לדברים יקבלו צביון נוסף כשנתקדם לאורך השיעורים. בסדר? הלאה. הנושא הבא, התיאורטי שעליו אני רוצה לדבר, אני לא יודע אם תמר הספיק לדבר איתכם, זה הנושא של משוואת הרגרסיה בציוני תקן. עמוד 16 בחוברת העזר. משוואת הרגרסיה בציוני תקן. אוקיי? בסדר, סיימתי. סיימתי עם התכונות, תכונות הקו, ניבויים, שאריות, ארבע ריבוע וכן הלאה. סיימתי. אם זה לא היה ברור, משוואת הרגרסיה בציוני תקן. עכשיו. למעשה, מה שאני מלמד עכשיו, הסיבה שאני מלמד את הנושא הזה, יש לי שתי סיבות. אחת, כדי להבהיר לכם למה הנושא בכלל נקרא רגרסיה ולא משהו אחר. ודבר שני, זה לשים איזושהי תשתית שתשמש אותנו ברגרסיה מרובה, אוקיי? אז ככה. מה זאת אומרת משוואת הרגרסיה בציון התקן? נניח, ולמישהו אין הרבה מה לעשות, והוא רוצה לנבא את ציון התקן של המשתנה התלוי באמצעות ציון התקן של הבלתי תלוי. הוא רוצה לקחת את שני המשתנים שלו, את X ואת Y, את X ואת Y, הוא רוצה לקחת את שני המשתנים, זה המשתנה X וזה המשתנה Y. לא מתאים לו לנבא אותם כמו שזה במשוואה גולמית, כמו שלמדנו. הוא רוצה להפוך מ-X, להעביר אותו להיות Z של X, ואת Y. הוא רוצה להעביר שיהיה Z של Y, ציון התקן של Y. והוא רוצה לבנות ניבוי של Y, ציון התקן של Y, באמצעות ציון התקן של X. זה פשוט מרחק בסטיות תקן מהממוצע. ציון תקן הוא מרחק בסטיות תקן מהממוצע, נכון. זה ההגדרה של ציון תקן, נכון? עכשיו, איך עושים את הניבוי? אני אלך על פי החוקים שלמדנו, תכף תראה שמקבלים משהו יחסית שהוא מאוד מאוד אלמנטרי. אבל למה? למה חייבים להשתמש בציון תקן? לא חייבים להשתמש. אני רק אומר, כרגע אמרתי שאם מישהו אין לו משהו אחר לעשות, זה אחד הדברים שהוא בחר לעשות, להסביר אותם. אני אמרתי, למד את הנושא הזה משתי סיבות. אחת, מזה אנחנו נבין למה הנושא נקרא רגרסיה, ואני אתן גם, זה יהיה איזשהו בסיס לנו לרגרסיה מרובה, פחות למה שאנחנו עוסקים היום, אבל עדיין זה פרק שצריך ללמד אותו עכשיו. אז ככה. אז משוואת ניבוי, כפי שלמדנו, y כובע שווה לאלפא ועוד בטא כובע כפול x, נכון? נכון? כך משוואת ניבוי? נכון. יפה. רק במקום y אני שם z של y. ניבוי z של y, להגדיל את זה או שזה מספיק ברור ככה? מה? בסדר? אוקיי? שווה לאלפא כובע ועוד בטא כובע כפול z של x. זאת משוואה. עכשיו בואו נראה מה המקדמים. אז ככה. השיפוע זה מה? R בין שני ציוני תקן כפול סטיית התקן של ZY חלקי סטיית תקן של ZX. עכשיו שימו לב, להזכירכם, כשאני עובר לציוני תקן אני מקבל מה? סדרה שמה? הממוצע שלה הוא 0, Z גג 0 ו-S כובע Z שווה 1. לשניהם, לשניהם מקבלים Z גג ממוצע 0, סטיית תקן 1. אז אם ככה, מה יוצא? קודם כל, המתאם בין ZX לבין ZY זה כמו המתאם, המתאם בין שני אלו זה כמו המתאם בין שני אלו, נכון? כי טרנספורמציה לינארית לא משפיעה על המתאם, נכון? היה מין כזה. לא לרשום את זה בתור ZRXY. אין צורך.
המתאם בין ZX ל-ZY הוא כמו המתאם שבין X לבין Y. זה שווה 1, וגם זה שווה 1. מצטמצם, נשארנו עם כך שהשיפוע הוא מה? מתאם פירסון. השיפוע של המשוואה בציוני תקן הוא מתאם פירסון. אוקיי? למי שלא ברור אני אגיד עוד פעם את החיבור, לחבר, להסביר את החיבור. כן, אז ZX זה לא... ZX זה כאילו משתנה, זה לא, זה משתנה. זה, שים לב, עכשיו הגדרתי את זה, במקום לקרוא X, Y, T, L, M, N, O, P, עכשיו אני קורא לו Z של X. למה? רגע, למה? כדי להבהיר שזה לא סתם משתנה רגיל, אלא שהוא ציון תקן, אוקיי? אז לקחתי מ-X, שים לב, יצרתי משתנה חדש שהוא Z של X. סטיות מהממוצע ביחידות של סטיית תקן, חלק בפלוס, חלק במינוס, מרחק ממוצע ביחידות של סטיית תקן. ויצרתי מ-Y, Z של Y. שני משתנים חדשים. עכשיו, מה המתאם שבין ZX ל-ZY? מה המתאם בין שתי העמודות הללו? זה כמו המתאם, שווה למתאם, שבין X לבין Y, בין שתי העמודות הללו, נכון? למה? כי כשאתה עובר לציוני תקן, אתה לא משנה את מתאם פירסון. יפה, גם עברתי מזה לזה, גם מזה לזה, לא השתנה מתאם פירסון, אוקיי? לכן, R, ZX עם ZY הוא כמו R שבין X לבין Y. סטיות התקן שוות לאחד, מצטמצמות כתוצאה מכך, ולכן נשארנו שמה? שהשיפוע הוא R. עכשיו, בואו נראה מה הקבוע של המשוואה. אלפא כובע, על השיפוע? על זה. למה זה B כובע Z לא X גג? ולמה זה לא Z X גג? משוואת קו ישר היא בצורה, היא בצורה. אלפא ועוד בטא? משוואת Y כובע שווה אלפא כובע ועוד בטא כובע כפול X. כך זאת משוואה לינארית. כך אני נוהג לכתוב משוואה ליניארית. אבל זה גם שווה לאלפא כובע ובטא כובע. רגע, את מסתכלת על נוסחת אלפא. את לא מסתכלת על נוסחת המשוואה הליניארית. זאת נוסחת המשוואה הליניארית. כל מה שעשיתי מכאן לכאן, במקום Y כובע לרשום Z של Y, במקום X לרשום Z של X. שום דבר חוץ מזה. עכשיו נעבור לכאן. הנוסחה של אלפא כובע, מי שלא זוכר, אלפא כובע שווה y גג מינוס בטא כובע כפול x גג. זאת הנוסחה בשתי הנוסחאות של חישוב משוואת הישר. כן? מי שלא זוכר מפה, כן? בטא שווה r sy חלקי sx. מפה גזרתי את הנוסחה הזאת. עכשיו מפה אני גוזר את הנוסחה במקרה של ציוני תקן. ואז מה קורה? במקום y גג יש לי ממוצע ציוני תקן של y, במקום x גג אני מכניס את ממוצע ציוני תקן של X. עכשיו, זה שווה 0, וגם זה שווה 0. מה יוצא? שקבוע המשוואה הוא 0. המשוואה יוצאת מראשית הצירים. ולכן, ולכן, עכשיו אני אגלול למטה. אפשר, כן, אפשר לרדת מזה, כן? כן? ולכן, המשוואה היא כך. זאת משוואת הניבוי בציוני תקן. הניבוי של ציון התקן שווה ל-R כפול Z של X. זאת המשוואה. היא הצטמצמה, נהייתה משהו מאוד פשוט. יש לה רק שיפוע וערכו R. ערכו R מטעם פירסון. זה גם פה מקדם השיפוע של המשוואה בציוני תקן, כלומר בית הכובע, הוא המקדם מטעם הליניארי. אוקיי? עכשיו, קודם כל הבנו שזאת המשוואה בציוני תקן, נכון? אוקיי.
בואו, כדי שלא יהיה לגמרי. תעלי? בואו נלך על פי, נעשה לפי הדוגמה שלנו שעשינו עד עכשיו. קשר בין הוצאות פרסום ומחירות, נכון? היה לנו R 0.778, אוקיי? אוקיי, בסדר? אז בואו נאמר שניקח איזושהי חברה, נניח, שציון התקן, ציון התקן של הוצאות הפרסום שלה הוא 1.5. חברה ש-ZX שלה הוא 1.5. מה הניבוי של ציון תקן שנעשה לה ב-Y? 1.5. אלפא? אין אלפא, אלפא היא 0. מה יהיה הניבוי של ציון תקן של Y? 0.778 כפול? 0.778 כפול כמה? 1.5. כמה זה יוצא? תנו לי מספר. אחד נקודה 1.67. אוקיי. נכון? אין שום בעיה. תגיד לי ציון תקן ב-X, אתן לך תחזית לציון תקן ב-Y, נכון? כמו קודם, תן לי ערך ב-X, אתן לך ניבוי של Y. תן לי ערך הוצאות פרסום, אני אתן לך תחזית של מחירות. תן לי ציון תקן של, לא משנה מה, של גיל, תן לך תחזית ל... ציון תקן של שכר. תלוי מה המשתנים שאיתם אתה עובד, אוקיי? זה Z של X, קיבלנו ניבוי ל-Z של Y. עכשיו, בסדר? מבחינה אותי זה מאוד טכני. פשוט להציב המשוואה ולקבל ניבוי. עכשיו, מה משמעות השם? מה זה רגרסיה בתרגום לעברית? נסיגה. רגרסיה היא נסיגה. עכשיו, ננסה להבין מה משמעות מושג הנסיגה. למעשה, רגרסיה זה קיצור של רגרסיה לממוצע. נסיגה לכיוון הממוצע. שימו לב. לכיוון הממוצע. לכיוון הממוצע. מה שקורה זה שהניבוי של Y... יותר מדויק. לא מדויק. יהיה תמיד קרוב יותר לממוצע מאשר ערך X שממנו הפקנו אותו. פעם אני חוזר, התחזית, הניבוי במשוואת הרגרסיה, היא גורמת לנסיגה, היא תמיד מביאה לכך שהתחזית קרובה יותר לממוצע מאשר ערך X שיצר אותה. תמיד ZY ניבוי יהיה קטן יותר מ-ZY... יהיה יותר קרוב לאפס. פה, כן, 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 נכון. אחת. מתי זה לא יהיה? רק אם R יהיה שווה מה? אם R יהיה שווה מה? 6. לא. פה R 7.78 זה יהיה יותר קטן. 1.5. R בחיים לא יהיה 1.5. מה, אם R יהיה 1 מושלם, אז כמה שתשים ב-Z של X תקבל ב-Z של Y. אבל זה מקרה שאמרנו שזה לא מקרים שקורים, אם בכלל, ואם זה 1, זה גם לרוב, בנתונים גולמיים, אם זה לאחד מושלם, כנראה שיש לך שגיאה, אתה רק חושב שאתה מדדת משתנה אחר, זה לא בפועל כך. לכן, ברוב המקרים, ה-R יהיה קטן מ-1, ולכן תהיה נסיגה לכיוון הממוצע. זה ממחיש את נושא הנסיגה לכיוון הממוצע. כן? אם תיקח תצפית ב-X, תרגיל את זה, לא כך מסובך, קח תצפית ב-X, שה-ZX שלה הוא 2, מהי התחזית שלה על פי... 2 כפול 0.778, 1.7, נכון? אז ZY כובע שווה 0.778 כפול 2, כמה? 1.556, כן, בערך 1.6. כלומר, נסוגונו, אני מקווה שעברית זה בעברית טובה, לכיוון הממוצע. התחזית שלי נסוגה תמיד לכיוון הממוצע. נסוגה יחסית למה? יחסית לערך ה-X, יחסית לערך ה-X שממנו הפקנו אותה. אם לקחנו נבדק חריג, התחזית שלו תהיה יותר קרובה לממוצע. אוקיי?
וככל שה-R יותר קטן, ככה זה יותר קרוב לממוצע בכלל, נכון? אם ה-R הוא 0.2, זה עוד יותר יישאב לכיוון הממוצע, נכון? בסדר? לכן הנושא נקרא רגרסיה לממוצע. עכשיו תראו, אנחנו לא נעשה את ה... עכשיו כבר שש... מה? זאת אומרת שאין שום שינוי. הניבוי שלך הוא תמיד הממוצע. כאשר R שווה 0, הניבוי הוא הממוצע. תראו, אנחנו... נקראת הפסקה, אני לא הולכת... אנחנו לא נעשה... אני יכול לקחת לכם גם נתונים גולמיים, ממש. אפשר לקחת נתונים גולמיים ממש בעמוד 17, להציב, אני רק אראה את הרעיון, אני לא אעשה את זה עכשיו, כי גם אני רוצה שבשלב אנחנו נצא להפסקה, וזה... שנייה אחת... פה. תראו. אם אני אקח מפה, מתוך הנתונים, בתוך משוואת הניבוי הקיימת, אקח איזשהו ערך של X ועשה לו ניבוי, ה-Y שאני אקבל יהיה באופן יחסי יותר קרוב ל-249, מאשר ה-X שמנו לקחתי. באופן יחסי, על פי ציוני תקן וכן הלאה. אם אתם חשוב לכם לראות את זה, אנחנו נשקיע כמה דקות, נעשה על זה תחזית, זה לא כך מסובך. אתם רוצים? בואו נעשה, יאללה. בואו נעשה ככה. ממוצע פה 28, נכון? וסטיית התקן היא 16, נכון? כן? תקן, ממוצע תקן. בסדר, ממוצע, אני רק מראה את הנתונים, לא עשיתי כלום. 28 וסטיית תקן היא 16. אז מי סטיית להעביר לתקן? רגע, כמה זה 28 ועוד 16? זה בערך השני... 44. ארבעים וארבע. לא צריך עד כדי כך בקטנות, 44. בואו נעשה תחזית ל-X 44. על פי המשוואה הגולמית, היא רשומה בעמוד הבא. אתם תסתכלו ב... נניח, X שווה 44. בואו נעשה ניבוי על פי המשוואה. משוואה נמצאת בעמוד הבא. Y כובע. מישהו זוכר את המשוואה? אני זוכר חלק, לא לגמרי. מינוס נדמה לי 41.5. 41.6 ועוד 10.35x. יפה, בואו, נציב כפול 44. תנו לי תוצאת ניבוי. לא מסובך, אז מ-41.6 ועוד 10.35 כפול 44. זה יוצא 413.8. 413.8. 413.8. יפה. עכשיו. מה ההפרש בין 413? פה ראינו שאנחנו לקחנו תצפית שמרחק סטיית תקן אחת מהממוצע, נכון? מה ההפרש בין 413 ל-249? כמה ההפרש? 164.56. יפה. ומה היא סטיית התקן? כלומר, ההפרש פה, 413.8 מינוס 249.24, את אומרת כמה? 164.56. אוקיי? זה ההפרש. עכשיו, ומה היא סטיית התקן? 217. כלומר, באופן יחסי, אני מה? עכשיו בתחזית ה-Y שלי, יותר קרוב ל-249 מאשר ערך ה-X שיצאתי ממנו. הדוגמה לא נתנה, לא הסבירה לכם את זה. עוד פעם? ממש לא. עד לפני הדוגמה הבנתי מצוין. יפה. לקחתי תצפית שרחוקה סטיית תקן אחת מהממוצע. ערך X של 44. עשיתי עבורה תחזית. קיבלתי 413, נכון? יפה. 413 היא לא שווה בדיוק לממוצע של Y. היא רחוקה מהממוצע של Y. איזשהו מרחק גולמי. כמה המרחק הגולמי? 164, נכון? אבל היא רחוקה פחות מסטיית תקן אחת מממוצע של Y. כי סטיית התקן, נכון, כי סטיית תקן אחת היא 217. היא באופן יחסי יותר קרובה לממוצע של Y מאשר ערך ה-X שבנה אותה. כן? בסדר? 164 יותר... יותר קטן מסטיית תקן אחת. הוא יותר קטן מסטיית תקן אחת של Y. כי סטיית תקן אחת של Y היא 217. רק תזכור לרשום, כשלקחת ב-X, X44, כי הוא סטיית תקן אחת
מעל הממוצע, ככה רצינו לעשות את החישוב כדי להמחיש את זה. לקחנו ב-X נתון שהוא סטיית תקן אחת מעל הממוצע. 28 בו 16, אתה חישבת ואמרת 44, נכון? לקחתי ושמתי X 44 במשוואה. קיבלתי תחזית. התחזית רחוקה פחות מסטיית תקן אחת מהממוצע של Y. כי סטיית תקן אחת 217 והתחזית שקיבלנו רחוקה 164 יחידות. זה מסביר, זה מבהיר את הנושא של הרגרסיה לממוצע. למה הנושא נקרא רגרסיה? כי התחזית קרובה יותר לממוצע מאשר ערך ה-X שיצר אותה. והיחס שווה ל-R שלנו? היחס שווה ל-R? כן. אוקיי, בסדר. אוקיי, ומשפט אחרון לפני שאנחנו נצא להפסקה. השימוש, אז ככה אמרתי, זו הסיבה השנייה, למעשה השימוש של משוואת הרגרסיה בציוני תקן, חזרתי כמובן לחוברת העזר, השימוש הוא ברגרסיה מרובה. מתי? כאשר מנבאים משתנה תלוי אחד באמצעות מספר משתנים בלתי תלויים. למשל אצל בית המחירות של החברה, באמצעות הוצאות הפרסום, שכר המנכ״ל, כמות עובדים, אני יודע מה, עוד כל מיני הוצאות קבועות, לא משנה, כל מיני פרמטרים אחרים של החברה, אז לכל אחד מהם יחידות מדידה אחרות. ואז אני לא יכול להשוות ולדעת מי משפיע יותר ממי, רק במידה, ואני אעבור לציוני תקן. נוכל להשוות בין התרומה היחסית לניבוי, רק באמצעות המעבר לציוני תקן, אני מנטרל את יחידות המדידה, וכך אני יכול לדעת מי משפיע יותר בתחזית, כשיש לי כמה איקסים. שם יש שימוש גדול יותר למשוואה בציוני תקן, למרות שאת הבסיס בכלל להיגיון המשוואה הייתי חייב להראות ברגרסיה הפשוטה. אוקיי? אנחנו עוברים כעת לעסוק בנושא של הסקה. הסקה על משוואת הרגרסיה באוכלוסייה. לנו עד עכשיו היה מדגם שבו למדנו לבנות משוואת ישר. נכון? היה מדגם. היו נתונים, בנינו קו, נכון? זה היה הקו, זה היה במדגם. עכשיו אני מעוניין לעשות תהליך של הסקה סטטיסטית. אני רוצה ללמוד מהמדגם אל האוכלוסייה. אני רוצה לדעת משהו. אוקיי? מתוך התוצאות המדגם לאוכלוסייה. אבל בכדי שאני אוכל לדעת משהו, מן הסתם צריכה להיות לי איזושהי תיאוריה, איזושהי תפיסת עולם, שתחבר בין האוכלוסייה לתוצאות המדגם, כי המדגם שלי זה מקרה פרטי מתוך אינסוף מקרים שיכולים להיות. נכון? קצת כמו בקובייה שאנחנו מטילים, יש לנו קובייה, ואנחנו רוצים לדעת, למשל, אם הקובייה הוגנת, אם אנחנו לא יודעים מה הסיכויים לקבל תוצאה כזאת או אחרת בקובייה, אנחנו יכולים להסתכל עליהם, לזרוק אותה ולעשות אותה הרבה מאוד דברים, אבל לא נוכל להסיק לגבי האיכות שלה. צריכה שתהיה איזושהי תיאוריה שאומרת כמה צריך להיות הסיכוי לכל תוצאה בקובייה, בתי שנוכל להעריך את הממצאים שלפנינו ולראות אם הקובייה היא הוגנת או לא. אוקיי? זה בצורה מאוד מאוד ספציפית או נקודתית בקטע של הקובייה. אז בואו נראה איך זה מתבטא פה. אז ככה, קודם כל יש לנו איזושהי תפיסת עולם, מודל, שנקרא מודל הרגרסיה הליניארית. המודל הזה אומר את הדבר הבא, הוא אומר שכל תוצאה ב-Y, כל ערך של Y, הוא בעצם מורכב מתוחלת, תכף אני אסביר אותה, ועוד אפסילון שמייצג הבדל אישי. אני אזכיר משהו, אני שם את זה פה, על הלוח בניתוח שונות. גם בניתוח שונות, כשדיברנו על המודל, אמרנו דבר כזה היה לנו, קראנו לו מודל ליניארי של ניתוח שונות, והוא אמר שכל תצפית שווה ל-U ועוד אלפא J ועוד אפסילון IJ. לא יודע אם מישהו מכם זוכר משהו בתחום הזה, אבל בעצם אמרנו שכל תוצאה
היא בעצם סכום של כמה אלמנטים, התוחלת הכללית, השפעת קבוצת הטיפול וכולי. אוקיי? גם ברגרסיה זה יהיה בעל אותו עיקרון, רק אפילו בהיבטים מסוימים אולי יותר פשוט, כי זה מתבסס על משוואת הישר. אז ככה, אז כל תוצאה ב-Y שווה לתוחלת, לתוחלת של Y, סלש זה בהינתן, כאשר X שווה ערך מסוים, ב-XI, פלוס ההבדל הבין אישי, ההבדל האישי. זאת התוחלת וזה ההבדל, אני מקווה שכולם ברור שזאת התוחלת וזה ההבדל הבין אישי. עכשיו, אותה תוחלת באופן עקרוני, היא בנויה על סמך הפונקציה הליניארית. אלפא ועוד בטא כפול איקס. מה? אם זה שווה ל-YI אז... לא, לא. אני אומר שהתוחלת הזאת, התוחלת הזאת היא מורכבת ממשוואת הישר באוכלוסייה. אלפא ועוד בטא כפול איקס. עכשיו. בואו נצייר את זה פה בכל אופן, כי שמתי לכם פה מקום. אז אם זאת האוכלוסייה, במקום לצייר את זה שם, אם זאת האוכלוסייה, אוכלוסייה זוכרים זה מקום שיש בו הרבה נתונים, לא שניים, שלושה ולא עשרה ולא עשרים, אלא אלפים. אין סוף נתונים. זאת אומרת שהאוכלוסייה צריכה להיראות מעין משהו כזה עם פה X ופה Y. אז... מעין דבר כזה, הרבה מאוד נתונים. עכשיו, התוחלת היא מה? תוחלת הרי ממוצע, נכון? התוחלת של Y בנקודה מסוימת, בנקודת X. תוחלת פה, תוחלת פה, תוחלת פה, תוחלת פה וכן הלאה. באופן עקרוני, באופן עקרוני, התוחלות יושבות על הקו הישר. אלפא ועוד בטא כפול X. קו הרגרסיה באוכלוסייה, על פי המודל שלי, על פי תפיסת העולם, קו הרגרסיה באוכלוסייה הוא קו שמייצג את התוחלת של Y בכל נקודה. אתם שמים לב שאין לזה כובע? למה? ולמה לזה יש כובע? למה לאלו יש? נכון. אלו הם תוצאות של המדגם. הם לא בהכרח שווים לזה של האוכלוסייה. האלפא כובע של המדגם הוא לא בהכרח האלפא של האוכלוסייה. הבטא כובע של המדגם הוא לא בהכרח הבטא של האוכלוסייה. לכן הם מסומנים אחרת. הם בעלי אותו עיקרון, אבל הם מסומנים אחרת. עכשיו. למה הכובע לא נמצא? בגלל שהם שונים מי? בגלל שזה קו של האוכלוסייה. ובמדגם יש לך איזה... כאילו, הרי כשאני אמרתי פה אני רוצה להסיק מהמדגם לאוכלוסייה, הרי תהליך המחקר הוא הפוך, אני שולף מתוך האוכלוסייה מדגם, נכון. אני שולף מפה קבוצת נבדקים לכאן, שולף אותם לכאן, ומקבל פה איזשהו קו במדגם. ככה זה הדגימה, אני שולף מפה. עכשיו, בכדי שאני אוכל לעשות את החיבור בין מדגם לאוכלוסייה, צריך שיש סוג של מודל תיאורטי. ואז אמרתי, המודל אומר, טוען שכל תוצאה מורכבת מהתוחלת, פלוס הבדל אישי. כאשר התוחלות בעצם, בכל נקודת X, התוחלת היא כפונקציה ליניארית, אלפא ועוד בטא X. ולכן זה אלפא ועוד בטא ולא אלפא כובע, כי זה תוצאה של מדגם. ופה מדובר במודל או בכך, מה שנקרא, נמצאים הנתונים בכל האוכלוסייה. תפיסת עולם, כך אני חושב שהנתונים מאורגנים באוכלוסייה. לכן, זה עכשיו פרמטר, אלפא ובטא. ופה הם ביטויי מדגם, אומדנים. עכשיו.
באופן עקרוני, גם באוכלוסייה, הקו בעצם מקיים את עיקרון הריבועים הפחותים. זה קו שמביא לי מינימום את סכום ריבועי הסטיות ממנו, כי באופן תיאורטי, הממוצע תמיד הוא הנקודה שסכום ריבועי הסטיות ממנה הוא הכי קטן. לא הוכחנו את זה אף פעם, אבל כעיקרון זה מה שמתקיים. אוקיי? זאת אומרת, אין סתירה בין קו של עיקרון הריבועים הפחותים שאנחנו בונים במדגם לתפיסתנו על הקו באוכלוסייה, כי גם באוכלוסייה, אם זה קו של תוחלות, הוא בנוי על סמך, הוא מקיים את עיקרון הריבועים הפחותים, סליחה, כי סכום ריבועי הסטיות ממנו הוא מינימלי. עכשיו, בסרטוט שלי, מן הסתם, יש מה אפשר לראות שכאילו יש מגמה, נכון? נכון שיש מגמה. עכשיו, פה x שווה 1, ופה x שווה 2, פה x שווה 3, פה x 4 וכן הלאה. אוקיי? עכשיו. עכשיו, פה זה מה? זה התוחלת של y בנקודת x שווה 1, נכון? ומה יש לידה? התוחלת של y? שx שווה 2. נכון? עכשיו, מה ההבדל ביניהם? יש ביניהם הבדל או אין ביניהם הבדל? יש ביניהם. צריך להיות הבדל. מה הגודל ההבדל? השיפוע, הרי מה זה השיפוע מייצג? נכון, השיפוע, נכון. זאת אומרת, זה מיו של y כאשר x שווה 1, וזה מיו של y כאשר x שווה 2, הסלש זה כאשר, ובאופן עקרוני, השיפוע, הבטא, מייצג האוכלוסייה את ההבדל בתוחלת של y, כשאני מזיז את x ביחידה. ואם זה מחירות והוצאות פרסום, אז הוא מייצג את ההבדל בתוחלת המחירות, כשאני מזיז את הוצאות הפרסום ביחידה אחת, באלף שח. אוקיי? אם זה במונחי בעיה, כן? והמשתנה התלוי שלי מחירות והבלתי תלוי הוצאות פרסום, זאת אומרת ש... הבטא מייצג את השינוי, הבטא באוכלוסייה, מייצג את השינוי בתוחלת המחירות, כשאני מזיז את מי? את הוצאות הפרסום ביחידה. אוקיי? עכשיו, אני רוצה להסיק על המשוואה באוכלוסייה. אז ככה. יש לי בעצם שני מצבים תיאורטיים אפשריים. מצב אחד, שאין משוואה. איך ייראה גרף של אין משוואה? לא קווה שם. איך? פיזור, כאילו. לא קווה שם. מה יהיה השיפוע? אין, לא יהיה. לא יהיה שיפוע, השיפוע יהיה אפס, נכון? למעשה זה יגיד שכל התוחלות שוות. כמו בניתוח שונות. ניתוח שונות, היה לנו השערות, היו כל התוחלות מיו אחד, שווה מיו 2, שווה מיו C, ו-H1 אחרת. נכון? זה היה בניתוח שונות. כל התוחלות שוות. גם פה, באופן עקרוני, מי שמשנה את התמונה זה השיפוע. אוקיי? Okay? אם השיפוע שווה ל-0, משמע כל התוחלות שוות. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב כזה. נכון? ככה, אמנם הרבה נתונים, אוכלוסייה, אבל תוחלות נראות ככה. זה מצב שבו, נכון, בטא שווה לאפס. והאחרת זה בטא ששונה מאפס. ולכן הפרמטר שלפיו נבדוק את קיום המשוואה באוכלוסייה הוא אך ורק השיפוע. כי הוא מה שקובע כן קשר או אין קשר. האלפא הוא לא משנה, האלפא הוא בעצם התחזית כאשר x שווה 0. אין לו
אין לו משמעות אחרת. אוקיי? בסדר? ולכן, אם תעברו, נעבור כולנו לעמוד הבא, בעצם ההשערות של מודל הרגרסיה הם אך ורק על השיפוע. אני כותב אותם תמיד על השיפוע, יש גם איזו וריאציה אחרת, אבל אני אחר כך אראה אותה. ומבחינתנו, ההשערות הן על השיפוע, ה-H0, אני עכשיו מעביר את זה לעמוד הבא, ה-H0 אומר את השיפוע שווה ל-0, ההשערות תהיה על השיפוע באוכלוסייה בטא. או על אחוז השונות המוסברת, כי מן הסתם, אם יש שיפוע, אז יש אחוז שונות מוסברת. כלומר, יש יכולת להסביר את Y בהינתן X. יש איזשהו 4 ריבוע של האוכלוסייה. אוקיי? זה אותו דבר, אני נוהג לכתוב את השיפוע, כי זה מבחינתי בעל יותר משמעות. בסדר? אז ההשערות אין על השיפוע. האם השיפוע שווה 0 או שונה מ-0? אם הוא שווה 0, המשמעות היא שכל התוכלות של Y שוות. אם הוא שונה מ-0, המשמעות היא שיש שינוי בתוכלת של Y כפונקציה של X, כפונקציה ליניארית של X. כי ניתוח שונות למשל אמר יש else, יש איזשהו שינוי. הוא לא דיבר על מגמה. ברגרסיה אתה מדבר על מגמה, שינוי בתוכלת של Y כפונקציה של X. אתה יכול למצוא איזשהו מקדם שכל פעם יזוז לך באותו ערך. התוכלת תזוז כל פעם באותו ערך. בערך קבוע היא תזוז כל פעם. אוקיי. עכשיו, נעשה את הציור של האוכלוסייה פה, כי נראה לי שאני אצטרך את זה. זה האוכלוסייה. אמרנו שיש פה הרבה תוצאות. אלו הם, נקרא לזה, את תפיסת העולם, או אלו הם, כאילו כך צריכים לראות את הנתונים באוכלוסייה. עכשיו, בכל מודל שהוא, אנחנו מחליטים על איזה פרמטר אנחנו מציבים השערות, ומן הסתם, כדי שהמבחן יהיה תקף, צריכות להתקיים מספר הנחות. ההנחות של מודל הרגרסיה הן למעשה זהות להנחות ניתוח שונות, רק צורת הכתיבה שלהם היא קצת אחרת, ולכך אתם נצטרך להתרגל יחד. אוקיי, לא אתם, אלא כולנו נצטרך להתרגל לזה יחד. ההנחות כתובות קצת אחרת. אז אני אעשה תזכורת להנחות מודל ניתוח שונות, ואני אראה איך הן באות לידי ביטוי כאן. אז ככה. במודל ניתוח שונות היו לנו 5 הנחות. דגימה מקרית, זוכרים כזה דבר? מדגמים בלתי תלויים. התפלגות נורמלית של המשתנה תלוי בכל קטגוריה של הבלתי תלוי, נכון? התפלגות נורמלית של שכר בכל מגמת לימוד או כל מיני תחומים כאלו. שוויון שונויות, כלומר השונות של השכר זהה בכל אחת מגמות הלימוד, בדוגמה ש... כן? ומודל קבוע. אלו היו 5 ההנחות. אלו הן הנחות של דגימה, ואלו הנחות של המשתנה התלוי, של ההתפלגות שלו, כל מיני פרמטרים של ההתפלגות שלו. אוקיי? מה קורה ברגרסיה? אז ככה. קודם כל, הנחות 1 ו-2 הופכות ל-1. דגימה מקרית של תצפיות בלתי תלויות. עכשיו, אמנם אני סרטטתי מדגם, אני רוצה להסיק לאוכלוסייה, אבל בוא נזכור שתהליך החקר הוא כזה שאתה הולך מהאוכלוסייה, ואתה, מה שנקרא, דוגם קבוצה, ועליה מריץ את הניתוח, נכון? אוקיי? אז ככה. מה שזה אומר, הנחות 1 ו-2 שמתכנסות פה להנחה 1, הטענה היא שיש פה דגימה מקרית של תצפיות נבדקים שאין ביניהם קשר. זה מספיק, זה כמו להגיד, המדגמים הם בלתי תלויים. כי לא בהכרח יש לך קבוצות מדגם בכל ערך של X. לא תמיד יש לך קבוצות מדגם. מה אתה אומר, הדגימה היא בלתי תלויה, תצפיות בלתי תלויות, אוקיי? קבוצת נבדקים שאין ביניהם קשר. הלאה. זה 3? 1 ו-2. זה במקום דגמים בלתי תלויים? נכון. במקום 1 ו-2,
דגימה מקרית של תצפיות בלתי תלויות. משפט אחד שמכנס את שניהם. גם דגימה מקרית וגם שאין תלות בין התצפיות. זה לא אותם נבדקים שמופיעים פה פעמיים על הגרף. זה לא אותם נבדקים שמופיעים פעמיים על הגרף. אין ביניהם קשר בין נבדק א' לנבדק ב'. נבדקים בלתי תלויים זה בזה. אוקיי. הלאה. הנחה 3 והנחה 4 מדברות על התפלגות. אז הנחה 3 דיברה על התפלגות נורמלית שמשתנה תלוי בכל קטגוריה של הבלתי תלוי. אוקיי? אותו דבר, נתרגם את זה כאן. התפלגות נורמלית של y עבור כל ערך של x, נכון? y מתפלג נורמלית עבור כל ערך של x, נכון? איפה זה מופיע בגרף? מה זה אומר פה? הליניארי. פה נקודה x שווה 1, x שווה 2, x שווה 3, x שווה 4 וכן הלאה, נכון? כלומר, יש לי פה פעמון, התפלגות נורמלית כאן, והתפלגות נורמלית כאן, והתפלגות נורמלית כאן. להזכירכם, זה כמו התפלגות נורמלית של השכר בכל מגמת לימוד. מגמה א', מגמה ב', מגמה ג', מגמה ד', התפלגות נורמלית בכל אחת מהמגמות, אוקיי? בכל אחת, עבור כל ערך של x, יש לי התפלגות נורמלית של המשתנה התלוי. אוקיי? הלאה. ההנחה הרביעית דיברה על שוויון שונויות. השונות של התלוי זהה בכל הקטגוריות של הבלתי תלוי. השונות של השכר במגמה א' היא כמו השונות של השכר במגמה ב', היא כמו השונות של השכר במגמה ג'. איך זה מתבטא כאן? אותו רעיון. השונות של התלוי זהה בכל ערכי x. מה זאת אומרת? כלומר, הפיזור כאן הוא מה? הוא כמו הפיזור כאן, הוא כמו הפיזור כאן, הוא כמו הפיזור כאן. נכון, שונות קבועה, בדיוק. השונות כאן שווה לשונות כאן, שווה לשונות כאן, וכן הלאה. הפיזור הוא אחיד. אוקיי? ומבחינתנו מודל קבוע, זה, אנחנו רושמים את זה כהנחה, כפי שאמרתי לכם, אתם לא ממש עושים זה משהו, אנחנו אולי נמשיך גם פה לרשום את זה, לפחות בחלק מהזמן. אוקיי? עכשיו, למעשה, את ההנחה לגבי התפלגות של התלוי אלו שורות 2 ו-3, שתי השורות הללו, ניתנות לסיכום בצורה הבאה שה-Y, המשתנה התלוי, מה איתו? מתפלג איך? נורמלית. בכל x, בכל ערך של x הוא מתפלג נורמלית, עם תוחלת שהיא בעצם אלפא ועוד בטא כפול x. התוחלת שלו מה היא? היא פונקציה של x, נכון? המיו פה הוא פונקציה של x, אלפא ועוד בטא כפול x, ומה? ושונות קבועה, בדיוק, שונות שווה, אוקיי? שתי השורות הללו, בעצם אפשר לסכם אותם במשפט, זה כתוב במתמטית, אפשר לכתוב את זה גם בעברית. המשתנה התלוי y מתפלג נורמלית בכל ערך x, עם בסוגריים תוחלת שהיא אלפא ועוד בטא כפול ה-x, ושונות קבועה. אוקיי? עכשיו, רגע, עד כאן זה מקביל למה שהיה ניתוח שונות רק באמירה אחת. למעשה, אני יכול לגלות לכם סוד, לא זו סוד, יכולתי גם פה לכתוב את זה ככה. ויש מקומות גם, או שמלמדים או שכותבים את זה גם ככה, שההתפלגות של התלוי היא נורמלית, היא נורמלית עם תוחלת ושונות קבועה. גם פה אפשר לכתוב בניתוח שונות פשוט. פה, במרחב שבו אנחנו נמצאים, כך נהגנו לכתוב את זה, אוקיי? אפשר לכתוב את זה אחרת, כמו שכתוב כאן, אוקיי? אין בזה שום שינוי. כל ההבדל הוא, שפה אני מדבר על הרבה מאוד התפלגויות, עבור כל ערך X, יש לי הרבה מאוד התפלגויות של Y, שהתוחלת שלהם היא פונקציה לינארית, תוחלת היא אלפא ועוד בטא כפול X. אוקיי? שונות קבועה, התפלגות היא נורמלית. כן. אתם צריכים ללמוד את הפעם על ההסבר של 3? כן. על זה? כן.
אני אחזור במילים. זה אומר שהמשתנה התלוי, Y, מתפלג נורמלית עבור כל ערך של X, עם, עכשיו זה בסוגריים, זה הפרמטרים, עם תוחלת שהיא הפונקציה הליניארית, כלומר אלפא ועוד בטא כפול X, אותו ערך של X, כן? ושונות קבועה. כלומר, לא משנה איזה ערך של X, השונות של Y היא אחידה, אותו מספר של השונות, אותו ערך. ההנחה דורשת את זה, ואנחנו גם בהמשך, אולי שיעור הבא, אולי אחר כך אנחנו נלמד לקבל איזושהי הערכה, האם זה מתקיים או לא, אולי זה בכלל לא מתקיים. כמו שפה למדנו לעשות מבחן לוין לבדיקת שוויון שונויות, פה לא יהיה לנו מבחן סטטיסטי, אבל אותו רעיון יהיה לבדוק האם ההנחה בכלל סבירה. עכשיו, מפה אנחנו מגיעים לסוג מסוים שאני קורא משפט המחץ. אני אזכיר, לפני שאני אגיע למשפט המחץ, אתם זוכרים שדיברנו על תכונות הקו, הייתה לנו בעמוד, עמוד 4. עמוד 4, לא עמוד 4, סליחה, תכונה 4, עמוד 13. רק שנייה אחת תעברו על התכונה 4, עמוד 13. מה התכונה אומרת? מה אומרת התכונה? התפלגות המשתנה התלוי Y בערך ספציפי של המשתנה הביתי תלוי זהה להתפלגות הטעויות באותו ערך ספציפי. כלומר, יש הקבלה, בין התפלגות ה-Y להתפלגות השאריות. זאת אותה התפלגות. הראיתי את זה אז על ארבעה נתונים בתוך קובץ הנתונים. אוקיי? ועכשיו, בעצם מפה מופיע מהתכונה של 4, מופיע המשפט, נולד המשפט הבא. בכל X התוחלת של Y היא ערך קבוע, וערכי Y הם הזזה בקבוע של ערכי הסטיות מהקו, ולכן נהוג לרשום את ההנחה לגבי התפלגות המשתנה התלוי באמצעות הטעויות, כלומר הסטיות מן הקו. ואז זה אומר שמה? שהסטיות מן הקו, הטעויות, מתפלגות נורמלית, התוחלת היא אפס, למה? כי הסטיות, נכון? מעל ומתחת מתקזזות, נכון? מסביב לתוחלת היא מתקזזות, אז התוחלת שלהם אפס, אבל מה השונות שלהם? קבועה, היא אותה שונות כמו קודם, כי זה לא... נכון? זה לא משנה, כמה מזיזים בקבוע, לא משנה את השונות. אז הסטיות מהקו, הטעויות מה שנקרא, מתפלגות נורמלית, עם תוחלת אפס ושונות קבועה עבור כל X. אוקיי? השונות קבועה, השונות ברגוע? כן, כן. כאילו אני אומר שה... משתנה. מבחינת השאריות לא משתנה שום דבר. זה בעצם מבחינתי אותו סוג של משתנה. הסטיות מהקו זה אותו משתנה בלי קשר לערך ה-X. הוא אותו סוג של משתנה. יש לו אותה תוחלת, צורת ההתפלגות שלו נורמלית והשונות שלו קבועה. כן, אני טוען שזה אותו משתנה, זה כמו לצורך העניין, כל אחד מהם הוא קובייה עם אותו מבנה של התפלגות, שישית שישית לכל ערך, בגלל הבטא. בגלל שהשאריות מקזזות בעצם את הבטא. מה זה השארית? זה המרחק והקו. התצפיות. נכון, אוקיי? עכשיו. טוב, זה אנחנו בטח, לדעתי, כיוון שקצת לא פשוט עם כל החומר התאורטי, יש פה משפט שאני אחר כך עוד אגע בו בכל מיני היבטים. התחשיב שונות הטעויות M-SRES מתבסס גם הוא, בדומה לאותו MSW של ניתוח שונות, על הנחת שוויון השונויות. כשדיברתי אז, אני תעשו לכם רק מראה מקום, מי שרוצה, אני אחבר את זה. אחר כך באיזשהו שלב גם אנחנו נתרגל את זה ואנחנו נחבר את זה, כי זה דורש אינטגרציה של מספר מקורות שחלקם לדעתי לא זמינים לכם עכשיו במיינד. אז MSW
השונות בתוך הקבוצות בעצם היה ממוצע משוקלל של שונויות הקבוצות. MSW, זה היה בניתוח שונות. ממוצע משוקלל של שונויות הקבוצות, והוא בעצם מתבסס על כך שהשונויות שוות. אותו דבר גם כאן, אותו MS-RES, שונות טעויות, גם הוא מבחינה תיאורטית מבוסס על כך ששונויות האוכלוסיות שוות. כי אם השונויות לא שוות, יש פה פיזור אחד ושם פיזור אחר, אני צריך בתחשיב שלי במדגם לקחת את זה בחשבון ולשקלל את זה אחרת. אוקיי? אתם לא למדתם איך עושים כזה דבר, אבל באופן עקרוני, אם אני סרטטתי פה שהשונות זהה, אבל אם תיאורטית, פה יש שונות קטנה ופה יש שונות גדולה, אז כשאני מריץ את המדגם, אני צריך לשקלל את זה בתוך התחשיב. נכון, בתוך התחשיב, בתוך התחשיב, ו-MS-RES שלי לא שקלל שום דבר, פשוט לקח את כל הסטיות בריבוע וחיבר אותם. לכן, MS-RES, כמו שהוא, הוא בעצם מבחינת אופי החישוב שלו בנוי על סמך שוויון שונויות. אפשר בבקשה? כן. בשביל שני דברים. השורה האחרונה באה ואומר שהיא מתקן טעויות של השונויות שהן לא שוות. השורה האחרונה של? האחרונה שאמרנו עכשיו. כן. הדברים האלה באים לתקן את השונויות הלא שוות כשיהיו שוות. לא, לא בא לתקן. אני אחזור. אני פה, במדגם, אני מחשב, לא אני, אתם חישבתם, ואולי גם בשיעורי בית תחשבו. חישבתם לזה קראנו שונות הטעויות. סכום של כל תצפית פחות הניבוי בריבוע חלקי N מינוס 2. נכון? זה ביטוי שנקרא שונות טעויות. שונות טעויות במדגם. אוקיי? עכשיו, זה פשוט מה הוא עושה? לוקח כל תצפית פחות הניבוי. כל הפרש מכאן לכאן, הוא מחבר אותו. זה בריבוע ועוד זה בריבוע ועוד זה בריבוע ועוד זה בריבוע. ונשאר הפרש? רגע, לא נשאר הפרש. כל הפרש מהניבוי בריבוע מחבר, מחלק בין מינוס 2, אתה מקבל ביטוי שונות טעויות. אוקיי? עכשיו. אם באופן תיאורטי השונויות של האוכלוסיות אינן שוות, אם נניח, אני אעשה מן חצי סרטון, לא רוצה להתרחב יותר מדי, כי אנחנו עוד נעבוד על זה בקשרים אחרים, אבל אם נניח יש לך מצב שיש לך פה נניח שונות ככה, ופה שונות גדולה יותר, אוקיי? ופה שונות ככה, אוקיי? יש לך שלוש שונויות שונות, נכון? אתה, רגע, אתה, שנייה. שלפת, עוד, כולם יכולים להיות נורמלית עם, עם שונות שונה. אתה שלפת מפה מדגם, קיבלת תוצאות, אתה צריך בתוך תחשיב ה-MS-RES שלך לקחת בחשבון שבא משונויות שונות ולעשות שקלול מתאים בהתאם לפיזור התיאורטי. אחרת, אתה מקבל ביטוי שלא לוקח את זה בחשבון, כי הוא פשוט סוכם, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, מחבר אותם אריתמטית. אתה מבין? אתה, אם אתה יודע שהשונויות אינן שוות, אתה צריך לעשות שקלול אחר. עכשיו מה? ההנחה שלנו היא שהשונויות שוות. ולכן, MS-RES בצורה הכי פשוטה, הוא בנוי על סמך זה. אם השונויות של האוכלוסיות לא היו שוות, היה צריך לעשות תחשיב אחר. אבל אנחנו לא שם. בסדר? אם, אני חוזר עוד פעם, אם השונויות של האוכלוסיות לא היו שוות, בניתוח שונות אמרנו צריך לעשות מבחן סטטיסטי אחר. פה, יש איזשהו שקלול אחר שצריך לעשות ל-MS-RES. כדי להתאים להנחות שלנו. נכון. בואי... בבקשה? כן. גם לחזור על ה-YI, בבקשה. מה זה על YI? מי זה YI? פה? זה? פה? מה זה? כן. מה זה אומר? כן. זה אומר שהערך של Y, כל תצפית, שווה לתוחלת, ועוד האפסילון. כלומר, הבדל... הסטיות. סטיות, נכון. ולמחזור שאחר כך שהסטיות לא משתנות. אמרתי ככה, מה זה הסטיות לא משתנות? כי מתפלגות נורמלית, והן מתכזות בגלל התצפיות, והשונות בריבוע קבועה. אז מה שנשאר זה רק ה-EY, אז ה-EY הוא קבוע.
זה לא שה-EY קבוע יש לו את אותה התפלגות, זה משתנה מקרי עם אותה התפלגות. אני אחזור עוד פעם, כי לדעתי השאלה שאתה שואל, אחרים פשוט כבר לא רוצים לשאול אותה, כבר רוצים שנעבור עליו, אבל בכל אופן אני אתעכב, כי אתה עדיין זה ששואל. אז ככה. לבנתי. בסדר, בסדר, בסדר. אני אחזור. בוא נתחיל. האם עד כאן הנושא היה ברור של המשתנה התלוי יש התפלגות נורמלית? למשתנה התלוי יש התפלגות נורמלית, נניח מחירות, המחירות מתפלגות נורמלית, עבור כל ערך של הוצאות פרסום. נכון? זה היה ברור. עכשיו, בואו ניקח, ננסה איזשהו זום לחלק מסוים, אני אצמא אותו, אני אצייר אותו שם, כדי שתנסה להבין את הרעיון. אוקיי? זה התוחלות, נכון? יפה. וזה, כך, תצפית בודדת, אוקיי? יפה. עכשיו, ככה אפילו שתי תצפיות. לא יותר מזה, רק שתי תצפיות, אוקיי? יפה. עכשיו, זה תם התוצאה שלו פה, היא 80, שזה 60, ופה זה 40, אוקיי? בסדר? אז אני אומר שהתוצאות פה מתפלגות נורמלית, עם תוחלת 40, נכון? עכשיו, ה-Y שווה לתוחלת ועוד האפסילון. עכשיו, איפה נמצא פה האפסילון? מה זה האפסילון? זה הבדלים ביניהם. איפה? הבדלים. בין מה למה? ב-Y. לא, לא. בין 40 ל-60? פה, זה האפסילון. פה, באותה נקודת X, פה X שווה 1. באותה נקודת X יש פה הפרש? ה-20. פה זה 20, רגע, ופה זה 40, נכון? לזה יש אפסילון שלו הוא 40, והאפסילון שזה הוא 20. כל אחד יש לו אפסילון שונה. כל אחד יש לו אפסילון בפני עצמו. זה 20. עכשיו, רגע, עכשיו, למעשה, אני יכול לעבור, במקום לרשום את ערכי Y באותה נקודת X, 80, 60, או לא משנה מה, במקום זה אני מפחית מכולם 40, אני רושם זה 40 וזה 20, נכון? זאת עמודת ה-Y, זאת עמודת האפסילון, נכון? הן מתנהגות אותו דבר. אם לזה, אם ל-Y יש התפלגות נורמלית מסביב ל-40, אז לאפסילון תהיה התפלגות נורמלית מסביב לכמה? מסביב לאיזה ערך? לשני. כמה זה, מה יהיה פה ערך של אפסילון? מה יהיה פה? איזה אפסילון יהיה פה? מינוס, נכון? פה יהיה מישהו, למשל, תצפית נוספת שהערך של ה-20, האפסילון שלה, נכון, הוא מינוס 20. זאת אומרת שפה יש התפלגות מסביב לאפס, זאת עמודת האפסילון, יש לה התפלגות נורמלית, אבל מסביב לערך אפס. זה מה שעברתי במעבר מכאן לכאן. אוקיי? מכיוון שאני יודע מה ההתנהגות, או אני מניח שההתנהגות של Y היא נורמלית, עם תוחלת כלשהי ועם שונות קבועה, אז גם האפסילון בהכרח מתפלג בצורה נורמלית, התוחלת שלו אפס, כי הוא הרי מסביב לתוחלת, ושונות קבועה. יש לי שאלה. בפרקטיקה עצמה... אתה רואה, הערנו אותו גם לשאלה נוספת, זה כבר יפה. כן. עד היום... אנחנו עוד לא בפרקטיקה. סבבה, אין, זה פשוט כאילו משגע אותי. עד היום, הרי כשהיית הולך לפי הנחת שוויון שנויות, אז היה לך את מבחן לוין, לבדוק, זה לא לבדוק. פה, מה שאתה מתכוון, שבגלל שבדרך כלל ה-MSW מתבסס על הנחת שוויון שנויות ואתה לא נוגע בו בכלל, כן. אז אתה פשוט אוטומטית, גם בהנחות כשאני פותר תרגיל, אני רושם ה-MSRS כמו ה-MSW, הנחת שוויון שנויות. לא בודק סיג של לוין, לא בודק שום דבר. כרגע לא. אתה תבדוק משהו אחר, בהמשך. כרגע לא, נכון. כרגע לא, כרגע אתה מניח שהשוניות שוות, אתה לא בוחן את זה. ועוד דבר, אתה... חוץ מלדבר על זה תיאורטית, אנחנו לא נפתור שאלה ככה מהתחלה לסוף. כן, אין מה לעשות, אבל בשביל שנוכל להגיע לחלק של פתרון, אין מה לעשות, צריך לעבור את החלקים של התיאוריה. אתם נורא רוצים את החלק של היישום ולפתור משהו מסוים, אבל זה מתבסס, כל היישום מתבסס על איזשהו היבט תיאורטי. אמרתי מראש, אני רוצה ללמוד מהמדגם לאוכלוסייה, אני חייב שתהיה לי איזושהי תיאוריה שכלפיה אני אוכל להעריך את המדגם שלי. כמה שהחלק הזה קשה, ולא פשוט, אבל אין ברירה, זה הבסיס שלפיו אני אחר כך שוקל את ממצאי המדגם שלי.
אומרים לי משהו או לא אומרים משהו, כי אם אין לי בסיס, אני יכול סתם... בשורה התחתונה כרגע, אתה רושם כשאתה פותח את הרגיל, הנחות, מתבסס... בואו נעשה, כן, בואו, אנחנו נגיע לזה, עוד בדיוק שורה, זהו, בסדר? אז הבנו שהתפלגות השאריות היא נורמלית, כמו התפלגות של Y. נעבור לעמוד הבא, למעשה, בעמוד הבא מופיעה לכם, עשיתי, רכזתי את זה, לטבלת מקור שונות. אנחנו למעשה את בדיקת מובהקות המשוואה נעשה באמצעות פירוק השונות הכללית וטבלת מקור שונות. עכשיו, כרגע אני מסכים, זה נראה לכם מזעזע, תאמינו לי, תעשו אחד או שתיים כאלו, תראו שזה לא מאוד מסובך. אז ככה. מה? לא מאוד. כן, כן, בסדר. אז ככה, הרעיון המרכזי, שימו לב, שנייה. רשמתי לכם את זה בצורה מסוכמת. ההשערות הן על השיפוע, השיפוע שווה 0 או שונה מ-0. התנאים הם דגימה מקרית והתפלגות נורמלית של השאריות בדף. עכשיו, מה עושים? באופן עקרוני מפרקים את השונות הכללית לשני סכומי ריבועים. SS רג, חבל שלא הדגשתי אותם. SS רג, כל השאר אחר כך זה נוסחאות שלהם. כל מה שכתוב מעבר כך זה נוסחאות שלהם, איך לקבל אותם בהינתן R, או בהינתן R בריבוע, אוקיי? SS רג, SS רז ו-SS Y, אוקיי? אלו הם סכומי הריבועים של קו הרגרסיה, שאריות וסך הכל, אוקיי? אחר כך, החלק הבא זה דרגות החופש. של השאריות אנחנו יודעים שזה N מינוס 2. של הרגרסיה זה אחד, משום שישנו רק משתנה בלתי תלוי אחד, לכן. נכון. זה אחד. ואלו הם דרגות החופש. ולאחר מכן מחשבים ממוצעי ריבועים. MS רז, אמרנו, זה שונות טעויות. ולשני אין שם. אוקיי? MS רג, אין לו שם. אולי היה נחמד אם היו נותנים לו שם גם בעברית, אבל לא נתנו לו שם בעברית. והוא צריך לחיות עם זה. מה? MS רג ו-MS רז. עכשיו, MS רג בנוי על סמך מה ההפרש שבין הניבוי לממוצע, נכון? אם R שווה ל-0, אז ההפרש הזה מתאפס, נכון? אם יש שיפוע, יש הפרש. אם אין שיפוע, אין הפרש, נכון? סטיות מהקו, תמיד יש. סטיות מהקו, אלא אם כן ה-R הוא 1, אבל סטיות מהקו באופן טבעי תמיד צריכות עוד איזשהם סטיות מהקו. עכשיו, באופן עקרוני, התוחלת של MS רז זאת אותה סיגמה בריבוע שמופיעה פה בכל אחד מהמקרים אותה שונות קבועה, זאת התוחלת של MS רז, אבל של MS רג יש לו גם את סיגמה בריבוע וגם את דלתא. עכשיו, יש פה חלקים שאני לא רוצה להתעכב, עכשיו אני רוצה שאנחנו נעשה, נגמור לפחות טכנית לעשות חישוב אחד, ואנחנו נחזור לזה בשיעור הבא, בסדר? יש פה חלק שאני צריך עוד להסביר ולהעמיק בעבר, אבל עכשיו זה נראה לי לא הזמן. בעיקרון, התוחלת שלו היא סיגמה בריבוע ועוד דלתא שנקרא גודל האפקט, עליו אני אסביר בשיעור הבא. עכשיו, תחת H0 אין דלתא. דלתא שווה ל-0, תחת H0 דלתא שווה ל-0, ואז MS רג ו-MS רז הם בעצם עומדנים לאותה שונות, אפשר לבנות את היחס שלהם לפי התפלגות F, ומשווים את ה-F ל-F של אלפא. בקצב הימני דוחים את H0, לא בקצה הימני מקבלים את H0. כמו כן, בגלל כל הנוסחאות פה והחיבור ל-R, יש אפשרות להגיע ל-F ישירות דרך תחשיבי R. R בריבוע חלקי N מינוס 2, חלקי 1 מינוס R בריבוע. אוקיי? יפה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, עד שאנחנו נסיים, אנחנו נעשה בדיקת השערות על השיפוע בדוגמה 17, בדוגמה בעמוד 17. 17, 18, 19, זה מה שאנחנו נעשה. סטטיסטי עצמה אני רואה. זה הסטטיסטי, F. F, זה F, אוקיי? פה, בזה? כן. בפלטים? כן, בפלטים. בדוגמה הראשונה אנחנו נעשה עכשיו בדיקת השערות על המשוואה. מה אנחנו צריכים? הדוגמה שנמצאת בעמודים 17 עד 19, אם אני לא טועה. אפילו 17 עד 20, זה לא משנה. זה נתונים רבים. אני בכוונה אשאיר את זה פה. האם אתם רוצים לעשות את זה בדרך הארוכה קודם או בדרך הקצרה? ארוכה, אמרו בשקט. אתם רוצים בדרך הארוכה? אתם רואים שיושבת כל הטבלה?
יאללה, בסדר. מה הכי טוב? לא, אנחנו נעשה אתכם ככה. אנחנו נתחיל, אנחנו נעשה את בקצרה, כי אני אוהב לעשות קיצורים ולראות את הקיצורים. אחר כך אנחנו עושים אולי חלק מהארוכה, המקסימום אתם תוכלו לעשות אם תרצו להשלים את זה. ורק את הרעיון, אני כן דווקא רוצה שנעשה, נלמד גם להשתמש בקיצור. בעצם דוגמה לניתוח השערות בדיקה, אני אגיד, בדיקה. אנחנו נעשה בדיקת מובהקות. אנחנו עושים עכשיו דוגמה לבדיקת מובהקות משוואת הרגרסיה. בדיקת מובהקות משוואת הרגרסיה. לפי דוגמה בעמוד 17 עד 20. אוקיי? יפי. בואו נתחיל. בעמודים 7, זה הפלט, הדוגמה של ההוצאות, הפרסום והמחירות. בסדר? על פי אותה דוגמה, אני לא מחדש שוב דוגמה. נתחיל. קודם כל ההשערות, נרשום מה ההשערות. H0, H1. השערת האפס אומרת שמה? בטא שווה ל... השיפוע שווה 0. בטא שונה מ-0. והשערה האלטרנטיבית אומרת שהשיפוע שונה מ-0. כלומר, אפילו אני רוצה לנסח לכם את זה מילים. מה זה אומר השיפוע שווה ל-0? זאת אומרת שאין משוואת ניבוי למחירות באמצעות הוצאות הפרסום. זה השיפוע שווה 0. זאת אומרת שאין משוואה, אין אפשרות לנבא את המחירות באמצעות הוצאות הפרסום. סבינו, מה זה אומר שיפוע שווה 0? שיפוע שווה 0 זה אומר שאין, אין, נכון, תוכל עוד תשובות, שאין מפתחלס משוואה לניבוי המחירות באמצעות הוצאות הפרסום. כמו שאומרת, התוחלות של המחירות זהות בלי קשר לכמה הוצאת על פרסום. ו-H1 אומרת מן הסתם, אחרת. אוקיי? הלאה. תוחלות לא שוות. כן. אלה הן ההשערות. ההנחות שלנו, נרשום אותן כמו פה בדוגמה המקוצרת, כלומר, דגימה מקרית של חברות בלתי תלויות, דגימה מקרית של חברות בלתי תלויות, כי לקחת ערך חברות. כל מה שקראת זה התאים ל-H0. נכון. כן, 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 כן. התאים ל-H0. שאין הבדל בתוחלות, שאין משוואה, התאים ל-H0, נכון? בסדר? אם אני מהר מדי, אז תתרו, כי זה כן חשוב לי, כי זה משהו קצת ריסומי, גם לכם. דגימה מקרית של חברות בלתי תלויות, והתנאי השני שצריך שיתקיים, שאנחנו לא בודקים אותו, אבל צריכים לפחות לרשום אותו, שהשאריות. השאריות מתפלגות נורמלית, תוחלת אפס, שונות קבועה, עבור כל ערך של X זה הוצאות פרסום. הוצאות פרסום, אוקיי? השאריות מתפלגות נורמלית עם תוחלת אפס ושונות קבועה, עבור כל ערך של הוצאות פרסום, כלומר שיש פה התפלגות נורמלית של השאריות פה, שאריות פה. בסדר? תוחלת אפס ושונות קבועה. יפה. בסדר. זה השלב שאני מקווה שאנחנו ניפרד מהניסוח של המודל קבוע, כי אין את זה. עבור כל ערך של הוצאות פרסום. הוצאות פרסום זה בעצם ה-X. זה הרי ה-X, הוצאות פרסום. יפה. עכשיו, אני יכול ישר לחשב את סטטיסטי המבחן. ישר. איפה מופיע לי החישוב שלו? מה שנקרא, מי שיש לו הבחנה חזותית טובה, ישר יתמקד לזה. מי שכבר התשתי אותו לפני כן, ב-F. פה, נכון, ה-F. אמרת את זה מקודם. נכון, זה גם מי שזוכר. זה בדיקה של זיכרון. גם זיכרון קצר טווח. אז 0.778 בריבוע. שנייה. סטטיסטי המבחן, שום את זה פה, בסדר? אני ארשום את זה פה. סטטיסטי המבחן. מה, נדחה את H? רגע, רגע. F. F, בואו נחשב. F. בואו נציב, בואו נציב. 4 ריבוע, מהו 4 דוגמה? אבל לא סיימת. 0.778. 2. דגימה, מודל קבוע. מודל קבוע, אנחנו נזרום איתו. כן. 0.778. 0.778 בריבוע, נכון? בריבוע, כפול מה? N מינוס 2, כמה תצפיות יש לי בדוגמה? 25. אז זה כפול, נכון? כפול 25 פחות 2, חלקי מה?
לא, 1 מינוס 4. 0.778. בריבוע. לא לשכוח את הריבוע. נכון? יפה. חלק מזה אנחנו כבר חישבנו. זה בעצם 0.65 כפול 23 חלקי 0.3, לא 60, 60, סליחה, 6.05 חלקי 3.95. חישבנו את זה קודם. זוכרים? לא זוכרים כבר, אה? זה כבר... 6.0, 1 מינוס 4 ריבוע עשינו קודם. כמה זה יוצא? כפול 23? כן, 25 פחות 2. 3.95. זה יוצא 35.2278. 35.2278. אתה יכול להגיד את זה 2.2. יאללה. 35.2278. 2.2. כאילו 2.3. אתם בסדר. מפגינים ערנות אחרי שיעור כזה קשה, זה בהחלט... אם לא היינו עושים את זה... אוקיי? בסדר? אני מוחק פה את ה... עכשיו, בכדי להחליט מה תהיה המסקנה, צריך להשוות את זה לערך F של אלפא. נכון? כלומר, נדחה H0 אם F שקיבלנו יהיה גדול מ-F של איזה אלפא אתם רוצים? 0.05, אמרנו, נעשה... נשאר נאמן. כן? ודרגות חופש, מה? 1 וכמה? 1 ו-N מינוס 2. 1 ו-23, אוקיי? לוחות התפלגות, לוחות התפלגות. אלפא 0.05. דרגת חופש אחת. 1 פחות 6.05. האלפא שלך הייתה נתונה לך 1 פחות 4 ריבוע. אני החלטתי שרירותית, אמרתי לכם שאנחנו נעבוד באלפא של 0.05. אוקיי, עכשיו לכל מי שיודע או לא יודע, רגע, בוא, מוחק. אז כך. יש לנו קובץ אקסל עם התפלגויות, עם לשוניות לפי F של 0.01. F של 0.01 ו-F של 0.05. אוקיי, אז אני צריך את F של 0.05, דרגות חופש. 23. 1 ו-23, אני צריך לזוז קצת שמאלה. אוקיי? 1 ו-23, 4.28. מה זה ה-1 אצלנו? למה לקחת 1? כי כך דרגות החופש של המונה הן 1. זה לפי הטבלה הנתון, אתה... תמיד זה 1? לא, תמיד ברגרסיה פשוטה זה 1. 4.28, זה הערך. אוקיי? כלומר, אנחנו נדחה אם F יהיה גדול מ-4.28. כלומר, אם זאת התפלגות F, זאת התפלגות F שלנו, F של 1.23, אנחנו דוחים את H0 עם התוצאה גדולה מ-4.28. כמה קיבלנו שהסטטיסטי שלנו הוא? 35. אי שם בקצה. הוא אי שם מעבר ללוח. נכון? כמה קיבלנו הערך של... 35.23. נכון. אנחנו קיבלנו 35.23, כלומר התוצאה שלנו היא כאן. 35.23, וכמובן שאנחנו דוחים את H0. עם מובלקות מלאה. נכון. אנחנו צריכים לסכם שמה? מה המסקנה? כן, כן, במונחי השאלה. ברמת מובהקות של 0.05. יש סיבה לדחות את זה. יש סיבה. יש סיבה לדחות את H0. ויש משוואה לניבוי המחירות באמצעות הוצאות הפרסום גם באוכלוסייה. יש משוואה. יש משוואה כלשהי לניבוי המחירות באמצעות הוצאות הפרסום באוכלוסייה. כלומר, יש איזשהו שיפוע. בשיעור הבא אנחנו נלמד לעשות רווח סמך לשיפוע ולדעת להעריך מה גודלו של השיפוע. כרגע זה שיהיה לכם פרומו לשיעור הבא, שיהיה לכם עניין למה להגיע. כן. כרגע כל מה שעשינו במבחן הסטטיסטי זה החלטנו אין שיפוע או יש שיפוע. התשובה היא יש שיפוע.
תוחלות של המחירות שונות כפונקציה של הוצאות הפרסום. התוחלות של המחירות הרי משתנות, יש שיפוע, כלומר יש קפיצה בתוחלת, קפיצה קבועה בתוחלת כפונקציה של הוצאות הפרסום. יש איזשהו שיפוע. המשתנה התלוי של איזה מחירות? התוחלת, הנה פה. התוחלות של המחירות הם כאן? תוחלות של המחירות משתנות כפונקציה של הוצאות הפרסום. בטא לא שווה 0. אם היא הייתה שווה 0, כל התוחלות היו שוות. אוקיי? עכשיו. זאת הדרך הקצרה, כן? ואם אנחנו רוצים את הדרך הארוכה... חרטים, דרך קצרה. לא משנה. לא, בואו נתחיל רק חלק מזה. תראו, באמת זה נשמע הרבה, אבל אם תסתכלו, תעזרו בחלק מסוים מהדברים שאנחנו לימדנו, תראו שזה באמת, נגיד ככה, זה לא מאוד מסובך למלא פה את כל הטבלה. בואו נתחיל, אוקיי? קודם כל, תמיד עדיף להתחיל מסכום הריבועים של Y, שזה הסך הכל, אוקיי? סכום הריבועים של Y, איך אני מגיע אליו? מסטטיסטיקה התיאורית. סטטיסטיקה התיאורית זה כמו... זה לא כתוב פה באמת, כתבתי את זה, לא משנה. חלקו כתוב, סכום הריבועים של Y, אני אעשה... את זה אני אשאיר פה. כן, זה חלק מסטטיסטיקה אחת. סטטיסטיקה תורית זה מה שלמדת בחצי מהקורס בסטטיסטיקה אחת. רגע, SSY שווה לשונות של Y כפול N מינוס 1. תפתחו בבקשה את הפלטים, תגידו לי איפה נמצא לכם איזשהו ביטוי שמאפשר לכם לעשות את החישוב הזה. SSY? כן. למה? מישהו גם שם לב שזה בכלל מופיע ולא צריך לחשב את זה, נכון, יפה אמרת. נכון, יפה אמרת, בעמוד 19 למטה, נכון? פה, עמוד 19, אפילו לא צריך לחשב כלום. עמוד 19 למטה, sum of square, SSY, זה פה, sales. מיליון 139,036. מיליון 139,036 מכאן. אוקיי? באופן עקרוני, אם אין את זה, יש לוקחים סטיית תקן של Y, מעלים בריבוע, מכפילים ב-N מינוס 1. זה יצא לכם אותו מספר, כן? אוקיי, הלאה. בסדר? יפי. עכשיו, כל השאר בצורה כזאת אחת הוא נגזרת של זה, שזה והר. כאילו אתה ממלא אחרי זה את הטבלה הזאת. כן, אשמח זה והר, אשמח זה והר, זה הכל. בואו תראו איך זה עובד. ואת הר אתה מוציא... 7-7-8. הר אנחנו יודעים אותו. כן, זה... אז ככה. יפה. אז אם אנחנו יודעים את זה, SSY, יפה. מהו SSREG? R בריבוע כפול SSY. מהו 4 ריבוע? 0.6078 בריבוע. אוקיי, 0.6078. SSREG שווה ל-0.778 בריבוע כפול מיליון 139,036. אוקיי? יאללה, תנו לנו מספר. זה 689,440.6. 689,440.6. זה כיוון שזה במאות אלפים, המקום אחרי הנקודה הוא שולי. הוא זניח. זה בסדר, 440. אוקיי. עוד 10 שקל פה, 10 שקל. אוקיי. ו-SSRES אני אפילו לא צריך לעשות יותר מדי בשבילו, אלא פשוט מה לעשות? להחסיר את זה פחות זה. בעצם בדרך הארוכה אתה הולך לכל ה-SSY, SSREG, SSREG. נכון, נכון. אוקיי, להחסיר את זה פחות זה. SSREG שווה ל-Y פחות רג. 449,595. כמה? 449. כן. 595. יפה. אוקיי. טוב. דרגות החופש, אנחנו יודעים, 1, N מינוס 2 זה 23. הלאה, אני מוחק פה, בסדר? רגע, SSREG אבל לא שווה... 449 ועוד 689 שווה ל-11. הלכת, עשית פשוט זה פחות זה במקום לעשות את זה. כן,
ברור. ואז אתה מוצא את ה-MS רג ואת ה-MSRS. יפה. MS רג, שימו לב, זה SS רג חלקי אחד. אז זה אותו דבר. הבנתי. אבל איך אתה יודע אם אתה דופה או לא? רגע. MS רג, במקרה שלנו, ברגרסיה פשוטה, הוא כמו SS רג, 689-440. MS רז, מה הוא? 4495 חלקי כמה? 23. כמה זה יוצא? ברוב המקרים? כבר עבר ללוטו. אגב, אתה לא דורש את זה. 4495 חלק ל-19547. 19547, אוקיי? זאת שונות הטעויות. נקודה 6. בסדר. נחיה בלי הנקודה, אוקיי? יפה. עכשיו, כל מה נותר לי זה לחשב את F. שש, שמונה, תשע. רגע, 440 חלקי 19547, כמה זה יוצא? 5.56. ובזה, I raised my case, בסדר? בסדר? עכשיו, זה התחשיב, זה התחשיב. כך בונים את טבלת מקור השונות ומקבלים מסקנה, דוחים או לא דוחים את H0. עכשיו, ובזה אני... שנייה, יש כן. אפשר לעשות איזה חזרה בתחילת השיעור של הדרך הארוכה, בבקשה? מתחילת השיעור של הדרך הארוכה? בשיעור הבא, אתה כבר מכין אותי לשיעור הבא. כמו שאתה הכנת אותם למחרור שלך. אני כבר נותן לו תשובה, יש לך סרטון ביוטיוב. אני רק רוצה, שנייה, בזה אני רוצה לסכם. עכשיו ככה. תחזרו בבקשה לפלט. לפלט, שנייה. איזה לראשון? פה כן, עמוד 18, עמוד 18. עמוד 18. האם אנחנו פה החלטנו, נכון, שדוחים את H0, כלומר, יש שיפוע, המשוואה מובהקת וכן הלאה. האם זה משהו שהפתיע או שיכולנו לראות אותו על סמך חלק מסוים מהנתונים? יכולנו כנראה לראות אותו. אם אני שם את הנתונים פה, יכולנו לראות. מה היה לנו פה? לא. אתה יכול לחזור לשאלה? האם יכולנו לדעת לגבי מובהקות המשוואה גם על סמך חלק מהתחשיבים שהיו כבר, שנמצאים בתוך הפלט? זה מבחן של המתאם. זה מבחן של מובהקות המתאם. אתם לא זוכרים, זה היה מזמן, זה היה לפני המצות לדעתי. זה בעצם בודק האם הרו שווה 0, רגע, או הרו שונה מ-0. עכשיו, זה מבחן. מבחן מובהקות המתאם, מה שמופיע כאן בתוך החלק הזה, כל זה שייך למבחן מובהקות המתאם. עכשיו, אם הרו שונה מ-0, זאת אומרת שיש קשר ליניארי בין x ל-y באוכלוסייה, זאת אומרת שיש שיפוע כלשהו, נכון? ולכן התוצאות פה הן לא מפתיעות בהיבטים מסוימים, כלומר זה לא שחלק מהנתונים... דוחים פה את H0, השיגו 0, דוחים. השיג פה 0, שיג שווה 0, קטן מאלפא, וכמובן דוחים את 0 וכן הלאה, כן? כלומר, מה שגילינו כעת על המובהקות המשוואה, זה לא לגמרי מאוד מפתיע, למרות שאתם כבר נמאס לכם לשמוע את זה, זה לא לגמרי מפתיע, זה יש לו קשר למשהו שראינו קודם, בסדר, אם זה רק רציתי, עם החיבור הזה, רציתי שאנחנו נסיים את השיעור. ככה או ככה, בדרך ארוכה או קצרה, אתה כן צריך באיזשהו שלב כשאתה מגיע לסטטיסטי להשוות מול ה... אם אני ביקשתי לעשות זה, אתה תעשה כרגע לפי הסדר שביקשתי, נכון. לא, אבל לא משנה מה אתה מבקש, אני כן צריך להשוות בסטטיסטי. נכון, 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 להשוות בסטטיסטי מול ה-F של האלפא, מול הפלטים, נכון. בסדר? יהיה לכם. שיהיה לכם המשך שבוע טוב, ביי ביי.